ברוכים הבאים להרצאה השנייה השנה בסדרת ההרצאות בלימודים בהיים שאנחנו כבר מנהלים אותה משנת 2000, כלומר זה השנה ה-13, וכפי שציינתי זה ההרצאה השנייה פה בסדרה הזאת השנה. היום אנחנו קצת נחרוג מהאזור שאנחנו כמרכז מתעסקים בו, שזה אזור המפרץ הפרסי, ו נעוף או נרחיק לכת עד כדי סין, אבל הנושא קשור אלינו כמובן במסגרת הסדרה של הלימודים הבאים. המרצה היום זה מר נועם אורבך מאוניברסיטת חיפה, דוקטורנט מאוניברסיטת חיפה. נועם עוסק בקשר בין דת, אתניות ופוליטיקה בסין. הוא שוקד על סיום עבודת הדוקטורט, שיהיה בהצלחה, כאן בחיפה במסגרת, בהנחיית דוקטור ברנוביץ' ופרופסור יצחק שיחור, בנושא דתות זרות בסין ומדיניות דתית בסין העכשווית. במסגרת מחקר זה בחן בין היתר גם את פעולתה ומעמדה של הדת הבאית בסין, ועל כך הרצאתו היום. מחקר קודם שלו על הפוליטיקה של הזהות היהודית בקייפנג שבסין פורסם בעברית בכתב העת זמנים ובאנגלית בהוצאת פיטר לנג. במשך שנתיים לימד תלמוד ועברית בחוג למדעי הדתות שבאוניברסיטת צ'אנדונג שבסין. שם גם הוביל הקמה של ספרייה למדעי היהדות עבור המרכז לחקר היהדות ולימודים בין דתיים. יישר כוח. כעת מלמד סינית ולימודי סין באוניברסיטת בר אילן ובמרכז הבינתחומי הרצליה. נושא ההרצאה היום זה הדת הבאית בסין, התבססות ללא התמסדות. בבקשה. לא, זה צריך בשביל ההקלטה. אז אתה מקליט? בטח. הקלטה, אודיו. אני מדבר את ההקלטה? זה על האתר. לצרכים שלי רציתי להקליט ברשותכם, לצרכים שלי, לצורך עזרה, זה עוזר לי בכתיבה בהמשך, אבל אם אתה מקליט אז אני מסוגל. יופי. אוקיי, אז שלום, שבת שמי נועם. הנושא שלי זה בהאים בסין, וזה אחרי זה אירוני או מעניין במיוחד לדבר על בהאים בכל מקום, במקרה הזה בסין, כשנמצאים בעיר הבהאים תיאורטית, או באופן מעשי, מרכז העולמי של הבהאים, כמובן בחיפה ובאקו. אז לכאורה פה זה המרכז של הדת, סין זה לא, זה מקום חדש שמנסים לחדור אליו, שהדת מנסה לחדור אליו. בכל זאת יש דמיון מאוד מעניין לדעתי בין המצב הבהאי בסין והמצב הבהאי בישראל. ומעניין אותי כחידה, אם מישהו חשב על זה פעם, מה יכול להיות הדמיון בין מצב הבהאים, איך שהם מתנהלים פה ואיך שהם מתנהלים בסין. ואני חושב שהדמיון, יש למישהו ניחוש, הדמיון המעניין בעיניי הוא זהירות שהם עוסקים? נכון, מידת הזהירות וה-restrain, כאילו השליטה העצמית ואפילו הכפייה העצמית של הימנעות מדברים מסוימים, תוך כדי כך שגם לא, שאין ביקורת, אלא להפך, שמנהלים את ההתנהלות שלהם, מנהלים את הנוכחות שלהם במדינות האלה, בישראל ובסין, באופן שמצד אחד הם מוגבלים כמעט או בצורה מאוד קיצונית. למשל, בהאים רוצים בכל העולם להקים את המוסדות שלהם, את המוסדות, את הארגונים הדתיים, שבעצם זה מה שמנהל את הקהילה, ה-administration המפורסם של הדת הבהאית, בכל ארץ שהם נמצאים ובכל לוקלטי, בכל מקום, הם צריכים להתאגד, כל הבהאים ביחד, זה ממש חלק מחוקת הדת, להתאגד ולהקים local spiritual assembly, שנבחר בצורה, ממש בצורה מוגדרת מבחינה דתית, איך צריך לבחור את זה, את הוועד הזה, כן, את הוועד, ההנהגה המקומית של 9 אנשים שמנהלים את הקהילה, והם המנהיגות שלה, וכל הארגונים האזוריים האלה, ה-local spiritual assemblies המקומיים, בוחרים וממנים את ה-national spiritual assembly. ל-national spiritual assembly הזה יש עמידה מול המרכז העולמי של הבהאים, לכל ההליכים הדמוקרטיים המאוד מיוחדים במסגרת אותה אדמיניסטרציה בהאית. זה נדבך מאוד מרכזי בחיים הבהאים בכל מקום בעולם שבו הם נמצאים. והבוטום ליין של ההרצאה שלי היום תגיע לכך, לאט לאט לכך, שבעצם בסין הם נמנעים לעשות את זה. אין להם ארגון כזה. והמקום היחיד בעולם שאני יכול לציין, שאני מודע לקיומו, חוץ מסין, שבו הם נמנעים מלהקים ארגון כזה, או שהם לא מקימים ארגון כזה, ומאידך לא עומדים בביקורת, לא מבקרים
חזור השכם והרב את אותה מדינה על כך שהיא לא מרשה להם להקים איגוד, להקים ארגון. זה רק סין וישראל. כלומר, מדינות שהדת נמנעת מלהקים ארגונים, את הארגון הדתי ההכרחי כל כך לקיומה. מרכז העולמי שלהם בחיפה, אבל אין בישראל local spiritual assembly, אין national spiritual assembly. בעצם אין חיים בהיים רגילים של תושבי ישראל בישראל. אין פיסט אפילו. צריך להסביר שפה אסור להם... נכון. פה רק מרכז אדמיניסטרטיבי, מנהלי. הם לא רשאים להקים פה חיים שוטפים כאזרחים, למשל רופא בהאי יבוא פרקטיס רפואה, או מרצה בהאי יבוא ילמד פה באוניברסיטה, אין דבר כזה. כלומר, אין להם חיים רגילים של קומיוניטי, אין כזה דבר. אני אתן את הדוגמה הכי מוחשית. יש לוח שנה בהאי של 19 יום, ובסוף, כלומר, זה מין שילוב של שבוע וחודש, במקום, אין לא שבוע, לא חודש, יש 19 יום, מחזוריות של 19 יום, בסוף כל מחזור כזה יש יום שבת, יום מנוחה, או יום חג מיוחד. זה נקרא Feast Day, שמקיימים בו אירועים מיוחדים, נפגש כל 19 יום. חוקת הדת מאפשרת את אותו כינוס של הפיסט, של אותו משתה פעם ב-19 יום, רק בתנאי שקיים מוסדות, שקיימים מוסדות חוקיים, אדמיניסטרציה של הדת, שזה אדמיניסטרציה קדושה, כן? לא, חודש של 19 יום. 19 חודשים שכל אחד 19 יום. כך בנוי לוח השנה הבאי, כן. אז זה שילוב של משהו בין שבוע, לקחו ממוצע בין שבוע לחודש. בקיצור, את זה הם נמנעים, הם לא יכולים על פי חוקת הדת לקיים את זה במדינה שבה אין להם אדמיניסטרציה, שהם לא מאורגנים כקהילה אמיתית. ושתי המדינות, ישראל וסין, פה ובסין, בהיים שגרים פה לא מקיימים את הפיסט הזה, פשוט בגלל שאין, זה חג, זה אירוע קומונלי, אין לו משמעות בתחום הפרט, יש לו משמעות רק בתחום החברה. במדינות אחרות שזה לא קיים, למשל הודו, סליחה, למשל איראן כמובן, הדוגמה הטובה ביותר, אבל גם מדינות ערב ומדינות מוסלמיות נוספות, שבהם הבהיים מנועים מלהקים אדמיניסטרציה, ארגון דתי, הם כל הזמן... יש, באיראן יש, אבל הם בכלא. בדיוק, אסור. יש, כלומר, יש. כן, מבחינתם. הם נרדפים, אבל יש שם הקיום שלנו. סיפור דומה במצרים, שהוציאו אותם מחוץ לחוק. נכון. ולכן לא מאפשרים לעשות את זה. כשזה המצב, הם, השכם והרב, הם ביקורת, כותבי ספרים ובאמרים וכן הלאה, וקמפיינים תקשורתיים בפייסבוק וכן הלאה, להתנגד ולהביע מחאה. במקרה הסיני והישראלי, הם לא מביעים מחאה. כלומר, יש פה איזה רסטריין עצמי, מסיבות טקטיות, שקשורות לחוק באותה מדינות, אבל הן בעיקר הגדרה עצמית. כלומר, גם בישראל הרי ודאי שאין שום חוק ישראלי שאוסר על בהיים לקיים פה קהילה. הסיבה שהם עושים את זה, שהם נמנעים, זה כי ההוראות שלהם, של הדת הבהית, אוסרת על בהיים בישראל להקים קהילה. מסיבות פוליטיות של אסטרטגיה שיש לה דמיון ואח ורע, יש לה רקע שי. כמה מדינות יש... כל מדינה שהם הצליחו להגיע אליה וככה להתגבש מעבר למספר מסוים, החוק פשוט, ההוראה, ההלכה בהאיטי... 180 ומשהו מדינות הם. כן. יש מספיק בהאים, הם מתכנסים ומקימים ארגון. מקימים את ה-local, national spiritual assembly וכן הלאה. בסין יש הרבה בהאים, כמו שנראה. כמידה של אלפים, כנראה עשרות אלפים היום, אבל אין שום ארגון. אז... אז אנחנו, זאת שאלה שהיא מעניינת, ואנחנו אולי בסוף הצעד יהיה הבנה יותר טובה של זה. יש לי שאלה, אדם יכול להיות מוסלמי בהאי? תראית מי את שואלת, הגדרה בהאית, אם מה שאני מבין נכון, למרות שאני לא מומחה לבהאי. במחקר שלי אני סינולוג, אני עוסק בדתות בסין, אבל אין לי התמחות ספציפית בהאי. אז אולי לא אני מוסמך לענות, אבל עקרונית הבהאי, האמירה הבהאית אומרת שכל בן דת, שהוא מצטרף לבהיים, אין בזה שום, זה לא אומר שהוא מתנכר לדת הקודמת שלו, וזה אני יכול להמשיך להיות חבר בדת הקודמת, אבל גם בהיים. עכשיו בהיים, ברגע שהוא מקבל. כלומר, הם... אבל בגלל שהבהיים מקבלים את ההתגלויות הקודמות. כן. כלומר, אתה לא כמו שאם אתה ביהדות, אתה צריך להתכחש לכל דבר אחר ולהגיד רק יהדות. או באסלאם אתה צריך להתכחש. בהיים אומרים לא, אנחנו מכירים גם במשה וגם בישו וגם במוחמד וגם באלה. באסלאם הם לא פוסטים את משה או את ישו. לא, לא פוסלים, אבל אתה לא יכול להיות מוסלמי ולהיות, להאמין גם בעקרונות היהודים. נכון. זה קצת מסובך, הם הרבה יותר ליברליים בכיוון הזה. כן, למרות ש... הבנתי. אוקיי, מאידך אני חושב שזה רק אמירה כלפי חוץ, מכל הבחינה סוציולוגית, אדם שהופך בהאי, הופך בהאי. כאילו במקומות שיש קהילות מגובשות, הופך בהאי. הבהאים היהודים, כלומר צאצאי יהודים שהם בהאים שאני מכיר, בעיקר פרסים,
אלו שאני מכיר, הם באופן חד משמעי בהיים, הם לא, להפך, יש טיפה אפילו התנערות מעניין הזה, כי האתניות היא לא מה שמשנה, אלא כי כל העולם, כל האנושות היא משפחה אחת. הטקסט הזה, בואו נתחיל לקרוא אותו, China, China, China were the cause of Baha'u'llah must march. מניפסט מאוד ברור. The Chinese people are most simple-hearted, כלומר מחמאות, יש פה גם טקסט של מחמאות כלפי העם הסיני, ולמה אנחנו, הבהאים, צריכים לשים את סין כמטרה, כיעד. Are simple-hearted and truth-seeking. הוא מחפש את המורה העתידי שיצליח לעזור לנו לפרוץ את המחסום ולהיכנס לסין חזק. הוא יצטרך לעשות את זה. Must know their sacred literature, study their national customs, and speak to them from their own standpoint and with their own terminology. וזה משקף הבנה מאוד טובה של ההיסטוריה הסינית, שלמשל הקתוליות, בוודאי שמקבלת דתות זרות, בתנאי שהן נכנסות בלבוש סיני. כלומר, הדת הקתולית הצליחה להיכנס בתחילת המאה ה-17, ב-1600 לסין, ולהתקבל יפה מאוד, על ידי הקיסר ממש בארמון, בזכות זה שזה הגיע על ידי נזיר ישועי, מתאו ריצ'י, שלפני זה 20 שנה התכונן, ישב באזור מקאו של היום, והתכונן, למד את הטקסטים הסינים, והפך בעצם למלומד קונפוציאני, הפך למלומד סיני ולבש לבוש סיני, כשהוא הגיע להציג את הדת הקתולית לסין עצמה, לקיסר. אז הוא בעצם, מי שכותב את זה, מנבא איך זה צריך, או משקף, איך צריכה להיות החדירה של הבהאים לסין, תוך הבנה וכבוד לתרבות הסינית וכן הלאה. Truly I say, they are free from any deceit and hypocrisy וכן הלאה וכן הלאה. והסיסמה החשובה ביותר פה, ביחד עם China, China, China word, China is the country of the future. ואת הדבר הזה רואים את הסיסמאות האלה, הם הפכו לסיסמאות בעצם, שממש גורים בפי כל בהאי שנמצא בסין, בטח גם אם הוא סיני וגם אם הוא מערבי. מי כתב את זה? שורי יפן? אז הנה, אני בא... מרטה רוף? צריך להוריד את זה פה. אבדול בהא, אבדול בהא ב-1917, וזה נקרא The China Tablet. זה הכינוי של זה, למרות שזה מסמך פנימי בתוך מאגר אחר, אבל זה קיבל את הכינוי The China Tablet, וזה מניפסט העל, כן? לא יודע איך לקרוא את זה, כל הקריאת הקרב של בהאים בסין, שיש לה רזוננס חזק עד היום, נראה את זה בהמשך, מה? הקו המנחה, וזה היסטוריה, כן? זה לא תחום המחקר, שתכף אני אציג את המחקר, אבל זה מ-1917. אז יש היסטוריה של כל מיני בהאים, גם אבדול, מספרים שבהא אולי תכנן להגיע לסין, שאבדול בהא היה לו כבר ממש תוכנית, אבל אז ביטלו לו את הוויזה והוא לא יכול היה להגיע לקשגר, למערב סין. נשלחו כל מיני מורים, היא המורה המפורסמת ביותר, הסתובבה בשנות ה-20 וה-30 של המאה ה-20, אמריקאית, מרתה רות, היא ה-The Great Teacher of China, היא המודל של מה זה להיות מורה בהאי, כלומר מישהי שפיוניר שהולכת ומלמדת את הדת, כך הגדיר אותה שוגי אפנדי. היא הייתה הרבה מאוד במזרח אסיה, ספציפית בסין, לפי הדיווחים, הסיפורים, נפגשה עם סוני הצן והציגה לו את הדת, סוני הצן, המנהיג של סין באותה תקופה, המייסד של סין המודרני, ויש לה הצלחה מסוימת בדמות נשיא אוניברסיטת צ'ינחואה, אוניברסיטה המרכזית של בייג'ינג, קוראים לו צאו יונסיאן, באותה תקופה, שהצטרף לדת הבהאי ותרגם טקסטים רבים בשנות ה-20, הוא נפטר בסוף בשנגחאי ב-1937 נדמה לי, ועד אז הוא הספיק לעשות הרבה מאוד כתיבה, גם של תרגום טקסטים בהאיים של אותה שהיו כבר אז לסינית, וגם כתיבת טקסטים של עצמו. בעצם כבר אז ניתן המתווה שהמניפסט של כניסת, של התאמת או הצגת הדת הבהאית לסין נעשית דרך מה שנקרא קונפוציאניזם. כלומר, הרי בדת, בסין יש מאגר של, של דתות וכן הלאה וזהויות, אז לא דרך דאויזם, שהיא דת יותר מעשית, כמו קבלה מעשית ככה, אפשר לקרוא זה וודו, כל מיני טקסים שעושים בשביל ארכות ימים ומיניות וכן הלאה וכן הלאה, וכל מיני פרקטיסס כאלה של שמנים למיני. קונפוציאניזם זה פילוסופיה טהורה, הומניסטית, שדוגלת במוסר ובערכים, וקשורה לפוליטיקה, כן, לשלטון, למדינה שצריכה להיות, שתשלוט על כל העולם באמצעות הצדק והמוסר, ולא באמצעות חוק, ולא באמצעות ענישה, אלא באמצעות חינוך. זה פחות יותר נקרא לזה ככה, קונפוציאניזם. הוא זיהה אותו צאו, שאין לי תמונה שלו, לצערי. בעצם יש לי. כן, פה. האמצעי למעלה, זה קבוצה של בהאים בסין, בשנגחאי, ב-31. אז אשתו היא מערבית, הוא באמצע שם,
נשיא אוניברסיטת, לשעבר כבר אז, נשיא אוניברסיטת צ'ינחווה, אז הוא בעצם המוכר ביותר, הדמות המרכזית של סיני שהפך בהאי בראשית המאה ה-20. לא רואים את זה כל כך, אתה רוצה להסביר על השלט. השלט זה, תגיד, תאמר אתה, כן. יא בהא או לאבהא, כן, זה פשוט. השמע ישראל הבהאי. זה מעין, כן, אם אפשר להגיד משהו כזה, זה הוי המפואר שבמפוארים. כן, שבהאי. זה הכוונה לבהאולה. כן, בתמונות רשמיות נוטים להצטיין או עם זה או עם כוכב, פשוט, סימן של הכוכב. אוקיי, אז הוא הצלחה המרכזית של אותה תקופה. אז היו כל מיני, זה עוד תמונה גם בשנת 31 של משפחה בהאית בשנגחאי. כמו שאתם רואים, זה קצת מזכיר את הנושא היהודי בשנגחאי, אם אתם מכירים את ההיסטוריה. אם רוצה איראקים, כן, איראקים, בגדדים, אז אלו איראנים, אלו פרסים. כן, אלה פרסים, לא איראקים, אין פה איראקים בהם? עד כמה שאתה יודע? אני לא יודע. אני חושב שהם פרסים. השם שלהם זה אוקווי, נדמה לי. שם מוזר כזה, לא הסתכל. אוסקווי? כן. אוסקווי? זה פרסים. זה פרסים. אז הם פרסים אותנטיים, בהיים אותנטיים. כן. אז הם פרסים אותנטיים. כמו שאתם רואים, זה מזכיר מאוד באמת את הנוכחות היהודית בשנגחאי אז, של בגדדים, יהודים סוחרים, בגדדים, שבעצם לא חלק מסין. כן, כן, הקשר שלהם לתרבות הסין, לעם הסיני, מאוד נמוך. אתם רואים, האלמנט הסיני היחיד פה זה התפורה. הרקע הזה למעלה, כן, של כמו וילונות. הלבוש שלהם הוא מערבי לחלוטין, ממש כמו הבגדדים. הם גם חיים בטריטוריה בריטית, באקס-טריטוריה, שבעצם נלקחה מסין על ידי המעצמות, וכאילו, וכל העיר, מרכז שנגחאי, הייתה הרי מחולקת לבריטניה, צרפת, גרמניה ויפן. אז הנוכחות בקיצור הייתה מאוד דלילה באותה תקופה, ואני עכשיו קופץ לעידן המודרני ולמחקר שלי. יש לי שאלה? כן. היו להם נטיות מיסיונריות? כן, מרתה רוד, זאת בדיוק המטרה שלה, היא הייתה מורה. עכשיו, המילה הזאת מיסיונריות, כיוון שאין פה, אני חושב, אף בהאי, מותר לנו להשתמש בבהאים מאוד נעלבים שאומרים את המילה הזאת. אני מסביר להם שאני לא יכול להימנע ממנה, כי אני סוציולוג, אני סוציולוג של הדת. מה שזה, שמפיצים דת, זה נקרא מיסיון, זה נקרא הפצת דת, זה נקרא איזה מילה שרוצים. יש להם התנגדות ספציפית, המילה proselytization ו-missionaries. הם מסכימים עם propagation. Teaching, yes, propagation ו-teaching. Teaching, propagators, אבל בגלל שיש לו קונוטציה נוצרית, ה-missionaries. ושל כפייה וכן הלאה, אז הם רק מציעים את זה. אז כן, בוודאי, זאת הייתה המטרה, ומה שאני מתאר זה הצלחה מאוד מאוד מוגבלת, מאוד ממש, אפילו לא בשוליים. כלומר, מעבר, כשנוסדה סין הקומוניסטית, ורוב, כמעט כל הזרים עזבו את סין, לא נשאר זכר לנוכחות הבהאית הזאת בסין, לא לזה שום המשכיות. עד לשלב המודרני, לתקופה של הרפורמות, מה שנקרא, אחרי מהפכת התרבות, 1980 והלאה, או 78 והלאה, וזה נושא המחקר שלי. נושא המחקר שלי זה התקופה המודרנית של תקופת הרפורמות בסין, נושא הדת. אז פה זה הכניסה למשרד הדתות הסיני, כמו שאתם רואים, זה יש פה שילוב של שתי אלמנטים. א' זה הביטחון, כלומר זה משרד ממשלתי, נושא הדת זה נושא רגיש בסין, יש פה ביטחון וכן הלאה, זה מתקן סגור. מצד שני, אתם רואים, הוא בנוי לא כמבנה קומוניסטי, אלא כמבנה מסורתי. וזה מסוג של אמירה מסוימת, שמשרד הדתות הסיני בנוי כמקדש דתי בעצמו, זה משקף את התהליך שסין עברה בשנות ה-90 בעיקר, שנות ה-90, שנות ה-2000, של באמת הפנמת חוסר ההתנגדות לדת שהייתה קודם, חוסר ההסתה נגד דת וכן הלאה, אל עבר משהו אחר, אל הלפר, דווקא ניחוס הדת, ניחוס הדת, טיעול הדת כגורם שמרגיע את העם, שמאפשר, נותן אלמנטים של מוסר ושל ערכים ציבוריים, כן, בחברה, של דיסנסי בציבור, ומספק צרכים של אנשים, וכל מה שצריך זה בעצם לתעל אותם שהם לא יהפכו חתרניים ומרדניים הדתות, אלא יהיו manageable, כן? אז הרוח החדשה באמת מוצגת אפילו ויזואלית בזה שזה המסורת הסינית, הדתות האלה, וגם משרד הדתות עצמו ושר הדתות, כלומר ממונה, הוא לא שר, אבל הוא ממונה על משרד הדתות הזה, על רשות לענייני דת, הוא עצמו כבר מתחיל לכתוב ספרים ככה על הרוחניות הסינית, שהספרים שלו בעצמו כבר מוצגים, לא סתם כספרים על איך אנחנו, כמו שזה היה קודם, ועדיין קיים ספרים מסוימים, איך לפקח, איך לשלוט, איך לנהל את כל מוסדות הדת בסין בצורה יעילה וכן הלאה, שלא יהיו בעיות. אז יש גם את האלמנט הזה, אבל יש גם את האלמנט היותר מתיר. המחקר שלי נבע, ועכשיו אני אגיד קצת, לא דווקא על הבהאים, על
תקופת הרפורמות, סין התחילה להיפתח לעולם, הרבה מאוד שינויים, גם בתחום הדת. מדובר הרבה על צמיחה דתית. וכשבאים לבדוק את זה, אומרים, מהפכה של, של שינוי עצום בענייני דת, פתאום אחרי מהפכת התרבות יש המון דתיים בסין, כל מיני דתות בכלל. אבל בעצם אם מסתכלים על מה זה אומר, או מה הגבולות של הצמיחה הזאת, זה עדיין גבולות של מה שנקרא חמשת הדתות הגדולות. יש בסין חמש דתות מוכרות רשמית, שזה דאויזם, בודהיזם, איסלאם, קתוליות ופרוטסטנטיות. אז חמישה ארגונים דתיים שהם בעצם מנוהלים על ידי המדינה, הם הולאמו, שליטה מלאה של השלטונות, השלטונות בוחרות את הארכיבישופ למשל הקתולי ואת כל השאר, כמובן את הדלאי למה הם רוצים, את הפנצ'ן למה הם בוחרים וכן הלאה. כן, אז כל התמורות, הצמיחה הענקית הזאת בענייני דת בסין, אם מסתכלים על זה בצורה כזאת, בעצם אין שינוי קטגורי ממה שהיה בתקופה הקומוניסטית החזקה ביותר, כלומר בשנות ה-50, 60, 70. עדיין יש חמש דתות מוכרות. זה עדיין לא שינוי בתחום המדיניות הדתית, כמו שהיה שינוי בכל מדיניות של כל תחום בחיים הסינים, לא בדיוק קרה אותו דבר בענייני דת. כי בענייני דת זה עדיין חמשת הדתות המוכרות שהוקרו כבר מתחילת התקופה הקומוניסטית. מ-1950 היה איזה מהלך שם ומסדו את הדתות האלה, גירשו את כל הזרים, הפכו אותם לכנסיות סיניות או מסגדים, ארגונים דתיים סיניים והלאימו את זה. התהליך הזה בעצם לא, אין רוורסיה, אין שינוי. כל עוד מסתכלים רק על, מדברים רק על חמש דתות חוקיות. ואז אני בא לשאול, מה מאתגר בכל זאת את המדיניות הדתית הסינית? יש כל מיני תופעות דתיות שכן מעבר לספירה הזאת. ומה שאני טועה במחקר זה ש... כן, בבסיס למחקר זה שכל התופעות האחרות שקיימות, מחוץ לחמש דתות המוכרות, יש דרך ברורה בשלטונות מנהלים את זה. למשל, כנסייה ביתית, שהיא לא רוצה להיות כנסייה, כנסייה פרוטסטנטית, אבל היא לא רוצה ללכת לכנסייה ממשלתית, אז יש להם דרכים לטפל בזה. אומרים להם, משכנעים אותם, בואו ניתן לכם שעה נפרדת בכנסייה, ובכל זאת נפקח. תהיו חלק מהמנגנון המסודר. ואם לא, באמת נכנסים בהם, אם רוצים, השלטונות בהם. סוגרים, אומרים, זה לא חוקי, כנסייה זה פה, לא בבית. אז יש מנגנון איך לנהל את הרצון הדתי של העם מכל הבחינות האלה, גם בשוליים. למשל, יש פולקלור ודת עממית סינית. זה עוד קטגוריה. שזה לא חלק מהחמש דתות המוכרות. פולקלור, הכוונה, מקדשים מקומיים, וכל מיני אלים מקומיים. אלי ההר וזה וזה וזה, שהקוף שהיה פעם, כל מיני הדרקון השחור, כל מיני, זה פולקלור סיני, זה הדת הסינית העממית. היא לא חוקית עדיין, אבל מאפשרים דחייה שלה בכלל שמגדירים את זה אתר תיירות, מגדירים את זה מוזיאון. אוקיי? מקימים, לוקחים מקדש שנהרס במהפכת התרבות, הוא לא דת רשמית, הוא לא דת חוקית, מקימים אותו מחדש, מביאים, יש תורמים, אז מקימים את זה, והשלט בחוץ זה מוזיאון שייך לרשות לארכיאולוגיה או רשות לענייני תיירות וכן הלאה. אז יש למערכת הסינית, לשלטון הסיני, שיטה להמשיך לשמור על המדיניות הדתית הזאת של חמש דתות מוכרות, תוך טיפול בצורה גמישה בעניינים שמחוץ לטווח הזה, מחוץ לקטגוריות הברורות האלה. מה בכל זאת מאיים עליהם? ופה הטענה שלי, אני טוען שיש קטגוריה שכן מאיימת עליה, והקטגוריה שלא מדברים עליה בסין. בכל יש לי אוסף בבית יותר מדי ספרים בענייני מדיניות דתית ומצב הדת בסין ודתות בסין ומכל מיני סדרות וכל מיני הוצאות לאור, כמובן חוקיות, הכל בסין, רשמיות. מדברים על כל סוגי הבעיות של דת, של דתות בסין. דבר אחד כמעט ולא מדברים עליו ולא מזכירים אותו, זה מה לגבי דתות עולמיות שמוכרות בכל העולם. אף אחד לא טוען שהן מפחידות, כן? מקובלות וסבירות וכן הלאה, במדינות אחרות. אבל שהן לא מוכרות בסין, שהן לא חלק מהחמש דתות המוכרות. מה לגביהן? פה סין לא יכולה לטעון שזה עניין פנימי שלה. היא לא יכולה להפוך את זה לפולקלור, למוזיאון, כאילו של היסטוריה מקומית. כי זה לא, זה דת חדשה שרוצה להגיע. ולכאורה סין אומרת שיש חופש דת. אז הדתות האלה רוצות להתקיים בסין. צריך לכאורה לשנות את המדיניות ולהגדיר, אוקיי, יש דתות נוספות שהן חוקיות. וזה אתגר. אני טוען שהקטגוריה הזאת היא בהחלט מאתגרת את המדיניות הזאת, ויש נוכחות של דתות כאלה בסין, דתות עולמיות שהן לא חוקיות אבל הן מנסות להתפתח. ויש, אני מיקדתי את זה על ארבע מקרים, ארבע דתות שהן השאלות הלוחצות ביותר, כלומר הכי מפותחות, שיש לנו נוכחות הכי מפותחת בסין. וזה, אתם יכולים לנחש איזה דתות הגיעו לסין מהעולם, כאלה דתות עולמיות, אבל שהן לא מוכרות עדיין בסין, שהן לא חוקיות. כמובן זה אנחנו, יהדות, זה דת אחת. דת שנייה זה מורמונים, כנסייה מורמונית. ברוב העולם הם לא נחשבים, לא פרוטסטנטים ולא קתולים. אז יהדות, מורמונים, כנסייה אורתודוקסית,
שהם גם בעצם כנסייה נפרדת לגמרי, כל הסוגים של הכנסיות האורתודוקסיות, המזרחיות, רוסית לצורך העניין בעיקר, ובהיים. זה המקרה, אני חושב, זה ארבעת המקרים הבולטים ביותר. ואז המחקר שדה שלי היה במשך שנה, עם עוד ביקורים וכן הלאה, היה על כל מיני תופעות ונוכחות ופעילות של הדתות האלה, ומה המצב שלהם בסין. אז עשיתי גם השוואה, לראות מה, כמובן, כל הזמן, על דרך ההשוואה של מה המצב של כל אחד מהדתות האלה בסין. ומה ההבדלים? למה אחד פועל ככה ולמה השני פועל אחרת? ואני מנסה לשאול, האם זה בגלל שיש מדיניות, האם ההבדלים בהתנהלות שלהם בסין קשור לשלטון? השלטון מורה לכל אחד, מפתח עם כל אחד מהם יחסים מסוג אחר, אומר להם תעשו ככה, אתם תעשו ככה, לכם אנחנו מרשים, לכם אנחנו לא מרשים לעשות דברים שונים, או שההבדלים בין ארבעת הדתות האלה נובע מההתנהלות עצמית שלהם, שהם פועלים בצורה אחרת בהתחשב בנסיבות. אוקיי? ואז אני שואל, האם יש בכלל מדיניות סינית בעניין דתות זרות לא מוכרות? אם יש, מהי, והאם היא דיפרנציאלית? האם היא פרטנית? האם היא מנסה לפתח, האם מפתחת התייחסות ומדיניות שונה לכל דת? עכשיו אנחנו נדבר על המקרה, מה שאני רוצה להציג פה זה ספציפית את המקרה הבאי. אז זה הנה ההוכחה שהגעתי גם למשרד הדתות הסיני, ובביקור האחרון שלי גם הצלחתי להשיג פגישה, שזה כנראה לא מעניין. השגתי אפילו פגישה עם הראש המחלקה במשרד הדתות הסיני, הגברת, שהייתי מודע לה, ראיתי אותה כבר קודם, אבל פעם ראשונה שהצלחתי להשיג את הפגישה המסודרת, ואפילו כמה פגישות, והיא ניהלה, היא הקימה את המחלקה, או הקימה עבורה את המחלקה שעוסקת ספציפית בקטגוריה שאני חוקר. כלומר, היה לי בהתחלה עברי ויכוח עם אנשים, ואפילו חוקרים באקדמיה, שאמרו, זה לא קיים, זה לא שאלה בכלל. אף אחד לא, זה לא שאלה בסין, הם לא חוקרים, זה לא קיימים. ואז, אתה יודע, מגלים שיש באיזה מחלקה ספציפית במשרד הדתות שעוסק בזה. וכן, לא, היא לא בתמונה, היא לא צילמתי אותה. זה הדגמה לבעצם מה יש בבהיים. אז זה כבר סיני. קודם כל, הרבה מהפגישות שלהם הגדולות היו בשבת, אז לא יכולתי לצלם. זה בעיה אחת. אבל אני, קודם כל אני אראה את המסכנות, זה בערך מה שיש. יש אנשים באופן פרטי, הבחורה, הגברת הזו מצד ימין היא טיואנית, כלומר סינית טיואנית, כלומר לא אזרחית של סין העממית, ואלה פועלים בחברת ניקיון מסוימת ששייכת לבהאי, במקרה לבהאי אמריקאי, זה מין רשת כזה, פרנצ'ייז אמריקאי של ניקיון שטיחים במקרה הזה, והם העובדים המקומיים של הסניף הזה, והיא בהאית שגרה באותה עיר שמלמדת אנגלית או משהו כזה, וקובעת איתם כל מיני כאלה מתעניינים שהם הרבה פעמים עובדים של עובדים עם חברות שקשורות לבהאים, ומפגישה, עושה להם איזה אירוע בערב עם כיבוד קהל ועם קריאה בטקסטים ותפילות. וככה מקרבים אותם. כלומר, כל המחקר הגדול שלי עוסק בדברים כאלה קטנים. אבל זה באמת במקרה הבהאי הספציפית. אני אסביר. יש בעניין הזה באמת של תיעול, או המצב שבהם הדתות הזרות הלא חוקיות האלה מתנהלות בסין, יש בעצם שתי חוקים או מדיניות ברורה סינית. אחד מהם אומר, אי אפשר לקבל הכרה רשמית. אוקיי, החוק הסיני, בעצם המצב הקיים כרגע מבחינת ההתנהלות של המשרד הדתות הסיני והחוק בסין, אומר, אי אפשר לרשום דת זרה באופן חוקי בסין. אי אפשר לקבל סטמפה, אי אפשר לקבל תעודה שאומרת, כמו שיש רישיון עסק בארץ, אז בסין יש רישיון דת גם. מתקן דתי צריך שיהיה עליו שלט של מתחם דתי מוכר עם חותמת, וזה אין לאף אחד מהדתות הזרות הלא חוקיות, אי אפשר לקבל את זה. דבר, עיקרון נוסף שהוא חד משמעי, אי אפשר, אסור מגע דתי, וזה נתון לפרשנות, אבל העיקרון אומר, אסור מגע דתי בין זרים, שלום, בין זרים לסינים, בענייני דת, ואסור לזרים להיות מיסיונרים, כלומר לנסות להוביל אפילו פעילות דתית של סינים. אסור להם לארגן פעילות דתית עבור סינית. אבל זה הכוונה פעילות דתית, אפשר להבין את זה בתור, בפרהסיה, בציבור, במתחם דתי, בתחום הפרט, בבתים פרטיים, זה אולי עניין אחר. אוקיי? אז הבוטום ליין הוא שבניגוד, וזה באמת מעניין אני חושב, לדתות אחרות, למשל המורמונים, אני אגיד בקצרה מה המצב של המורמונים בסין, כי היהדות היא לא מעניינת כי היא לא מיסיונרים, נכון? אז עוד לא נולדו הרבה יהודים שמסתובבים ונסים לשכנע אנשים לא יהודים להיות יהודים, זה לא קיים, כמעט.
אבל מורמונים בהחלט מאוד מיסיונרים. הם הבינו את שתי החוקים האלה שאמרתי, מצד אחד אין מיסוד, מצד שני אין מיסיון, אין הובלה דתית של זרים כלפי סינים. הם הבינו את זה בצורה כזאת, ופיתחו את היחסים האלה עם השלטונות בצורה כזאת, של אין רישום, בסדר, אין רישום, אז מה? אז הכנסייה לא רשומה. אבל זה בתוך בניין משרדים, ויש מתחם, ויש אולם, אז זה לא רשמי, אז מה? זה משרד ששייך לאדם פרטי. אבל פותחים את הדלת, וזה כנסייה. אוקיי? כנסיית ענק בבייג'ינג, מאות אנשים באולם אחד, אולם תפילה אחד, וזה קבוע, שייך לו המוזכר, שכירות ארוכת טווח, לכנסייה, לארגון הלא רשמי המורמוני הזה. רק מה? הפרדה מוחלטת בין סינים לזרים. מגיעים, אני מגיע בבוקר, יום ראשון, לכנסייה, לאותה כנסייה מורמונית, כולם ערבים, כולם, אולי יש גם אסיאתים, אבל הם סינים אסיאתים. ואפילו אומרים לי שפה ושם מגיעה משטרה, נציגים מהמשטרה, וממש בודקים, רואים פרצופים אסיאתים, ובקשים תעודה. אם אסיאתים הוציא דרכון אמריקאי, אין בעיה. אוקיי? זה בשעות הבוקר. שעות, כשנגמר כל התפילות של הבוקר, זה תפילות ולימוד וכינוסים וכן הלאה, יש להם נוהל של מה זה תפילת יום ראשון אצל מורמונים. כשזה נגמר, הם מהר מאוד נעלמים, הולכים לאכול צהריים, ואז מתחילים להגיע הסינים. סינים מורמונים. לבושים באותו קטע כזה של הגברים עם חליפות וחולצה לבנה וחליפה שחורה ועניבה שחורה, ובלי התגיות האלה, אם נתקלתם במורמונים בכל העולם, יש להם מיסיון, יש להם, אני מיסיונר כזה של הכנסייה עם תג שחור, שם בסין כמובן אין את זה, אין מיסיון, אבל יש כנסייה סינית שלמה שמתנהלת במקביל, או בשעות נפרדות מהכנסייה המערבית, באותו מתחם אפילו, אוקיי? המשטר לא יודע מזה? המשטר יודע, יודע לחלוטין, זה הסדרים שהם הגיעו במסע ומתן, אישורים בעל פה, אף פעם לא אישור בכתב, אף פעם לא תעודה רשמית, אבל הגיעו להבנה כזאת. המשטר מתנגד למיקסינג. נכון, נכון. ככה המורמונים, יש הפרדה, זה בסדר. ככה המורמונים מבינים את החוק. ומורמונים מקפידים בצורה דתית, עד כמה שאני אצליח, סך הכל אני לא חוקר משטרה במחקר שלי, אבל באמת, עד כמה שצריך לראות, הם מקפידים בצורה דתית על כך שהם לא מדברים על, בענייני דת עם סינים. כלומר, זרים, אמריקאים בעיקר, אבל לא רק, בסין, מורמונים, ויש אלפים, לא, נמנעים. אם סיני שואל אותם מה הדת שלך, אז הוא, או שהוא לא אומר כלום, או שהוא מתעקש, אומר לו, יש לו ממש משפט, הם צריכים להגיד, I'm a member of the Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints. וזהו, והם שואלות עוד שאלות, אומרים, sorry, I cannot talk about it. The laws of your government forbids me from talking to you further about my religion. זהו. והם נעלים את זה בצורה מאוד ברורה. זה המורמונים. אוניברסיטה מורמונית יש? לא, יש שיתופי פעולה של ה... יש, אין סניף, יש שיתופי פעולה, תוכניות, כן, אבל בקטע אקדמי לא דתי. והדבר הזה קיים בערים רבות מאוד בסין. כל מקום שמגיע בסין אפשר להגיע למתחם כזה, שבחלק גדול מהמקרים, אותו מתחם יהיה עם הטריק הזה של בוקר וערב. והכנסייה הסינית מתפתחת במקביל, ומתפתחת עם אנשים שמצטרפים, קרובי משפחה, סטודנטים שנוסעים לחול וחוזרים, מצטרפים לכנסייה, נוסעים להונג קונג, ששם זה כן מוכר רשמית, כי הונג קונג היא סוג של אקס-טריטוריה. המקרה הבאהי הוא תמונת ראי. כאילו שזה ארץ אחרת, כאילו שזה מדיניות אחרת לחלוטין. הגישה הבאהית אומרת, או ההבנה הבאהית של החוק הסיני אומרת את ההפך. אומרת, אנחנו לא יכולים לא לדבר על הדת. אנחנו מצווים ללמד כל מי שמוכן, כל חבר שאנחנו מכירים, באמצעות עסקים ומשגפים חברתיים, אנחנו מדברים על הדת שלנו ומספרים. אז הם מארגנים מפגשים מהסוג הזה, בבתים. ואפילו יש הוראות, שתכף אני אראה לכם, ממש הוראות מסודרות. לבהיים, לבהיים שנמצאים בסין, איך לנהל את הדבר הזה? איך לעשות את זה? כך שזה יעמוד בנהלים, בחוקים, הקריטריונים, החוקים הלא כתובים, כן? אז הם בפירוש כן מלמדים סינים. כמטרה, בשביל זה אפילו מעודדים אותם להגיע לסין, במוסדות הבהיים, כלומר, יש רוח, אפילו בכתובים אפשר למצוא את זה, שמעודדת אנשים למצוא הזדמנות להגיע לסין, בהיים. כלומר, כי סין זה ממש יעד מרכזי להתפתחות ולצמיחה. וכך הם מנהלים אותה. צד שני, את האדמיניסטרציה הזו שסיפרתי עליה, שדיברנו עליה בהתחלה, להקים את ה-Local Spiritual Assembly, National Spiritual Assembly, להקים את ה-Feast וכן הלאה, זה לא. כי החוק אומר שאין הכרה רשמית בדת. אם אין הכרה רשמית, אין ארגון. מה גם, ופה יש בעיה תיאולוגית. צריך לציין שהבאים אמונים לשמר את החוקים של... בוודאי, נכון. וזה משותף לשתי הדתות האלה, זה גם מעניין. גם מורמוני וגם בהיים, יש להם חזק מאוד ממש, כמו בעברית, את אותה אמירה ממש של... We must respect the laws of the land.
דינא דמלכותא דינא אצלנו, כן? חוקי המדינה חלים עליהם והם חייבים לכבד אותם ולשמור עליהם. אבל ההבנה שלהם במקרה הסיני, שבו יש חוקי אבל הכל מעורפל והכל בעל פה וכן הלאה וכן הלאה, היא הפוכה לחלוטין. אני חושב שזה מרתק, ההבנה שהם ממש הגיעו להסדר מסוג אחר, הסדר לא כתוב, עם הבנה של החוק. כששואלים בהי למה אין לכם פיסט, כי אין לנו אדמיניסטריישן, למה אין אדמיניסטריישן? כי החוק לא מרשה. שואלים מורמוני, אין בעיה, לא מפריע, בסדר, אז לא רושמים את הארגון, לא מקבלים תעודת עמותה רשומה, ארגון דתי, כי זה אין, אסור, זה הכל. Okay, מצד שני, בהי מלמדים את הדת, כי אומרים, אין החוק לא אוסר עלינו בפורום פרטי. והמורמונים אומרים, החוק אוסר עלינו לדבר בכלל, אסור, לא מדברים על זה. Okay? אז הבחנה מאוד קיצונית, אני חושב. אז מצד אחד אין מיסוד, מצד שני, הפעילות היא לא פרוסליטיזיישן, היא רק בפורומים קטנים, היא רק באמצעות היכרות אישית, כמובן לא מסתובבים ברחובות ומדברים עם אנשים ומנסים לגייס, זה לא אירוע אמת בהיים בכלל, בכל העולם לא עושים כאלה דברים, אבל בטח לא בסין, תוך היכרות פרטנית. עכשיו, מה שיטת הפעולה? כלומר, מה אפשר, איך הם מנהלים את הפעילות שלהם בסין? כלומר, מה המאמץ שנעשה בסין? אז יש כמה רבדים. הרובד הראשון זה מה שאני קורא ניהול, פיקוח והדרכה של בהיים זרים בסין. זה שיטת פעולה אחת, רובד אחד שבו פועלים הבהיים בשביל לפתח בצורה נכונה ויעילה את הנוכחות שלהם בסין. ולמשל, זה אומר, קודם כל, הפיקוח על זה אומר שלפחות בתקופה שאני עשיתי את המחקר שדה ב-2007, לדעתי עד היום, למרות שזה יכול להיות שזה משתנה בעידן, ככל שיש יותר אינטרנט וכן הלאה, אבל מה שאני דיברתי עם אנשים, כל בהאי שמגיע לסין להתיישב, כלומר לגור תקופה כסטודנט אפילו, שנה או שנתה, תקופה כאילו משמעותית, לא סתם תייר, מחויב ממש לבקש אישור, להודיע לכנסייה, לאסמבלי אצלו, מאיפה שהוא בא ממנו, להודיע, לקבל איזושהי הנחיה, ואז כשהוא מגיע לסין הוא צריך בתחילת התקופה שלו, עדיף לפני או בחודשים הראשונים, למצוא את ההזדמנות להגיע לאירוע שמתקיים פעמיים בשנה, כלומר לתכנן את המסע שלו, את המעבר שלו לסין, כינוס שמתקיים פעמיים בשנה במקאו. מקאו, אם אתם יודעים, ליד הונג קונג, זה עוד סוג של אקס טריטוריה כמו הונג קונג, שם הדת היא כן, כן רשמית וחוקית, ותכף אולי בעצם אני אעבור על ההשתלשלות הזמנית. כי במקאו, אז אני אסביר, ביולי 1912, פרסמו ה-Universal House of Justice, ישירות, כלומר, תשמעו, רמת המעורבות פה של הארגון הדתי בהתנהלות בסין ובהתנהלות הפרטנית של כל מאמין שנמצא בסין היא עצומה. ב-92 ביוני הוציאו guidelines שנקראים General Guidelines for Baha'is Entering China. זה מסמך, זה לא כל המסמך הזה, זה רק החלק הראשון שלו, מאוד מפורט ברמות לא יאונו, כאילו, של איך צריך להתנהל שם וכן הלאה, מה מותר ומה אסור, המלצות, עוד עידוד על החשיבות, למשל, מה שראיתי לכם קודם, הסיסמאות האלה של China, China, China World וכן הלאה, וthe land of the, זה, וההזדמנות העצומה שיש בסין, עידוד מפורש, כן, של the Universal House of Justice has expressed the hope that a much greater number of the friends will use business, professional or educational opportunities to relocate to that country or to visit there. ממש עידוד להגירה, יש רוח כללית בבהיים בעולם שסין זה יעד מועדף. אז כמובן זה הולך ביחד עם צרכים עסקיים של הרבה מאוד אנשים, זה גם בארץ כדאי מאוד להרבה אנשים ללמוד סינית והרבה עושים את זה, אבל פה יש ממש נופך דתי שנוסף לזה, בדיוק בשביל הסיבות האלה, מסבירים להם את הטקטיקות שעדיף להשתמש, להימנע מלדבר על פוליטיקה, כן, do's and don't, לא לדבר על פוליטיקה. זה החוקים, זה כלומר, במדינה. כן, לא. כלומר, כמו שנגיד הלוטר מוציא הנחיות לגבי, נגיד, ישראלים שהולכים למקום כזה ואחר. אבל לדבר על פוליטיקה זה דבר מותר בסין. לא, אני אומר, באותו, כאילו, אתה צריך לשמור על החוקים. כן, כן, נכון. אבל אני אומר, אפילו, ההמלצה היא אפילו מעבר למגבלות החוקיות בסין, מסיבות אסטרטגיות של הצורך של הדת, לא להסתדר בדיבורים על פוליטיקה, כי לאדם פרטי מותר. אני כן הייתי מסתדר בדיבורים על פוליטיקה בסין, שלפעמים יוצרים אי נעימויות. אבל זה חוקי, לא יכולו להגיד לי שזה לא חוקי, כי אני זר, אתה יודע, מותר לנו לדבר. בקיצור, ההנחיות מאוד מפורטות. זה יצא ב-92. בסמוך לאחר מכן,
הקימו את מי שהוציא לאור את, את החוברת הזאת, זאת הודפסה ב-2006 עדיין, אבל עדיין זה אלו היו ההנחיות. כלומר, זה ב-92, זה כבר ב-2006. יצא בפעם הראשונה? יצא ההוראה חתומה על ידי ה-Universal House of Justice. לא, אבל זה יצא בפעם הראשונה? או כן, שזה כן. היה על זה... אני חושב שבצורה מסודרת כזאת, כן. וסיבה של לדעתך למה זה 92? כי, אני, אוקיי, אני אסביר. ב-89, כן. אירועי תיאננמן. אוקיי. אירועי תיאננמן זה היה סוג של watershed, בהתייחסות ב, או בתנועת הרפורמות, אוקיי? ב-89 כבר הובהר על ידי דנג סיאופינג העניין הזה, שאוקיי, אנחנו עושים רפורמות, אנחנו משתנים לחלוטין, אנחנו מפתחים לעולם כלכלית, מסחרית וכן הלאה, אבל אנחנו עדיין קומוניסטים, ואנחנו עדיין שומרים על כללים מאוד ברורים, להפך, אנחנו אוסרים יותר. כלומר, לסגור אפשרות של כל... נכון. אפילו... אז כן. פיקוח על דתות, למשל, והעניין הזה של דתות זרות, שעד הסיגו שהרבה יותר חופשי בשנות ה-80, כמה שסין רק התחילה להיפתח, זרים שהגיעו הרגישו חופש יותר גדול ממה שהיה מאז. אז כל הדתות הרגישו את זה באותה תקופה, אז ב-92 היה סיבה באמת הגיונית להוציא את, את ההנחיות האלה. אז בסמוך אחר מכן הקימו גם בהוראה מלמעלה, במקאו, את הקומיטי שנקרא The Baha'i Committee for China. וזה הארגון הזה במקאו, ששם יש קהילה חזקה יחסית אפילו יותר מהונג קונג, של בהאים, בקרבם החליטו להקים את הארגון הזה שהוא מקרוב מפקח על, על, על כל מה שקורה בסין. כמובן שב-99 גם מקאו הפכה חלק מסין, לפחות מבחינת הריבונות היא עדיין סינית, הניהול הוא עדיין עצמאי של מקאו. ב-93 היה לראשונה הזמנה רשמית של באמת אותה קהילה ממקאו לשלוח נציגות ולבקר במשרד הדתות הסיני, שביקש ללמוד ולהכיר מה יש, באיזה דתות יש בהונג קונג ובמקאו. אז זה היה האינטרס באותו זמן. ב-95, אז כבר היה איזשהו מגע ראשון שהמקאו, הבהאים במקאו הבינו שאוקיי, שזה היה גם איזשהו תוצאה של מגעים יותר סודיים, אבל אז בגלוי ערכו אותם בבייג'ינג, במשרד הדתות, או מה שהיה אז משרד הדתות. אז היה מגע רשמי שראו במקאו את הנציגות באמת של הבהאים בעולם לעניין הקשר עם סין מבחינת השלטונות. ב-95 אני הייתי בסין ופגשתי בחור, למעשה הכרתי לראשונה בהאים, עד אז לא ידעתי מה זה בהאים, לא יודע, ילדים גדלים בישראל יודעים שיש מקדש בחיפה שמנותק מהכל, כאילו סתם מקדש, לא מקשרים אותו למשהו מוחשי ולדת שקיימת בעולם, ואני נתקלתי בזה לראשונה בסין, פגשתי אמריקאי ממוצא איראני בהאי שהוא סיפר לי בהתלהבות, חוץ מזה שהוא גר תקופה בסין, למד שפות שונות בסין. הוא ביקר ב-95 ב-The World Women's Forum, פורום העולמי של, של האום, שנמצא כל כמה שנים במדינה אחרת, אז באותה שנה ב-95 זה היה בסין, וזה היה אירוע משמעותי מאוד מבחינת הנוכחות הבהאית בסין, כי הרבה מאוד בהאים שקשורים לאום ואחרים הגיעו להשתתף ממש בנציגויות רשמיות של כל מיני ועדות באותו כינוס בבייג'ינג, ואני חושב שתרם עוד יותר גם להיכרות של, של הסינים עם הבהאים, או של גורמים מסוימים בשלטון הסיני והמדינה הסינית עם בהאים, וגם של הטרנס הזה, של הטרנד של הבהאים להתקרב יותר ויותר לסין. זה היה ב-95. ב-2005 משרד הדתות הוא כבר יותר גוף יותר משמעותי בסין. ב-2005 היה ביקור של ראש משרד הדתות שהוזמן אחרי שהיו משלחות בכיוון ההפוך, הוזמן והגיע באמת לבקר במקאו את הקהילה הבהאית. זה אירוע מאוד משמעותי שראש משרד הדתות הסיני נוסע למקאו, לאיזה מטרה? להכיר את הקהילה הבהאית ואת הדת הבהאית, ותחזיקו חזק כי זה הולך ונהיה יותר משמעותי. כמה חודשים אחרי זה, באפריל 2005, ראש משרד הדתות, אותו אדם, יש יאוון, שלא חושב ששמתי פה תמונה שלו, אבל הוא דמות מאוד צבעונית בעניין הזה של המדיניות הדתית בסין, כי הוא באמת הפך משרד הדתות הסיני למשהו חי ובועט וידידותי ולא עוין וכן הלאה לדתות, וסין ממלכה היא מעצמה של דתות, כן? אז הוא ביקר במקאו כמה חודשים אחרי זה, בהזמנת הבהאים של מקאו, הקהילה הבהאית של מקאו, הגיע לבקר בישראל. אז תחשבו על זה, הביקור הראשון והיחיד עד היום שידוע לי, של ראש משרד הדתות הסיני, כלומר ביקור שמוכוון ענייני דת בישראל, היה בהזמנת ה-World Center, המרכז בהאי בחיפה. באותו הזדמנות הוא גם ביקר בירושלים ופגש את הרבנים הראשיים, אבל מטרת הביקור ויוזמת הביקור הייתה בהאית, שאני חושב שזה מאוד מעניין. כמה חודשים אחרי זה,
ואותה שנה 2005 היא באמת הייתה שיא של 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 הגישה הזאת, כן, של של קשרי ממשל של הבאהיים, פיתוח קשרי ממשל טובים. אז 2005, סוף אותה שנה באוקטובר, הייתה הוזמנה משלחת באופן רשמי של של הבאהיים ממקאו ומהונג קונג לבייג'ינג, והדיווחים שאני קיבלתי, העדויות שאני קיבלתי, התרשמיות של אותם אנשים שהשתתפו בוועידה הזאת, באירוח, במשלחת הזאת לבייג'ינג, לקחו אותם לבייג'ינג ולשנגחאי. שנגחאי זה המרכז הקתולי והפרוטסטנטי, כלומר המוסדות, הארגונים הדתיים הנוצריים, המרכז שלהם נמצא, הרשמיים, נמצא בשנגחאי. אז הערכו אותם גם בבייג'ינג, גם בשנגחאי, והם הרגישו כאילו שלוקחים אותם. זה היה כאילו הכינוס. הכינוס היה שהביאו את נציגי חמשת הדתות החוקיות בסין, את ראשי הדתות, לפגוש את הבאהיים ולהכיר אותם. והשלטונות פינקו והדירו ורוממו את אותם שליחים בהיים ממקאו ומהונג קונג, שגרם להם לחשוב כאילו שהם שידרו, השלטונות שידרו כאילו שהם מרמזים לחמש דתות החוקיות, תראו, יש לנו פילגש, או יש לנו מועמדת נוסף, מועמד נוסף. הרשמיות. כן, להיות דת רשמי. כן, אתם לא תהיו היחידים, יש לנו עוד, זה המועמד הבא שלנו. זאת הייתה התחושה, הייתה איזו תרוממות רוח, לפי הרעיונות שאני ערכתי, באותה שנה, כאילו שהאירוע הזה באוקטובר 2005, האירוח שלהם בבייג'ינג, שהיה, לא היה דומה למה שהיה קודם, היה עליית מדרגה מאוד גדולה, מבחינת תחושה, כאילו שהנה הם בוחרים בהם בתור, הנה אתם הדת החדשה שתהיה מוכרת בסין. כמובן שזה לא קרה. כלומר, אני חושב שזה היה עשי, ומאז זה קצת דאח. אז כל התחום הזה של הניסיונות השפעה בסין, אז אמרנו, תחום אחד שבו הם עוסקים בהיים בסין, זה ניהול המאמינים עצמם, באמצעות ההוראות האלה. כמו שאמרתי, הם צריכים להגיע למקאו, לפגישה, לכינוס ככה מיוחד, שמדריך אותם מה לעשות בסין, ואיך do's and don't וכן הלאה. זה דרך פעולה אחת. דרך שנייה זה קשרי ממשל ואקדמיה. אז על אקדמיה פחות דיברנו. וזה התחיל בערך אז. באמצע שנות ה-2000, העשור הקודם, עברו משלב המאמץ ישיר מול הפקידים, קיבלו, הרגישו שיש חופש, ובאמת היה חופש, זה היה של החלטה, חופש פעולה לגשת לעולם האקדמיה הסיני. והתחילו כינוסים מהסוג הזה, זה ב-2007, בעצם ב-2006 היה הכינוס הראשון. ב-2006, השלטונות, כי זה קטגוריה שלמה של אירועים, כינוס אקדמי, כינוסים אקדמיים, בנושאים שהם לא בהכרח, לפעמים הנושא של הכנס הוא לא בהיים, או לא הדאטה בהיים, אוקיי? האמת זה מאוד comparable, מאוד ברשבה למה שקורה בארץ, מהרבה בחינות. למשל, בואו נהיה קצת ארס פואטים, כאילו, נסתכל על עצמנו גם. הקשרים בין הקהילה בהיית, המרכז העולמי הבהי, למשל, לפה, לאוניברסיטה העברית, הכינוס שמשה שרון עורך כל כמה זמן, זה גם קשור למאמצים מסוימים שהם עושים כאילו לקבל הכרה. אבל מצד שני, אתה חייב להגיד שאני, למשל, אני לא עושה את זה בגלל הבהיים, זה בגלל שאני מאמין שבלימודים של מזרח תיכון, אתה צריך גם להכיר את הדת הזאת, כמו שאתה לומד איסלאם ונצרות ויהדות. אין פה, זה לא, אני מסכים, אני מקבל חלוטין. זה, אני פשוט רוצה להעביר, אם אתה, אם יש, כאילו, שלא יובן, כאילו, שאנחנו עושים איזושהי פעולה למען הבאהיים, בגלל שאנחנו, אני אגיד, לא יודע, כלי של הבאהיים. זה לא, זה בתוך, הייתי אומר, עניין אישי, עניין הדדי. לנו מבחינה אקדמית, ואולי להם מבחינה דתית, וזה לגיטימי, אין שום, כן, כן, אני לא אומר מילה אחת על הלגיטימות, על החוסר לגיטימות. לא, אני רק רציתי להבהיר את זה. שזה, אני רק אומר שזה במשוואה. מבחינת הטקטיקה והאינטרס מהצד הבאהי, האינטרס של פיתוח הקו האקדמי, הוא גם, בוא נסתכל על זה, זה שוב הולך לקשר הזה בין ישראל לסין, לדמיון בין המקרה הישראלי הסיני. מדינות שהן נמנעות מלפעול כקהילה דתית ברורה וגלויה, רשמית. אז טיעול מסוים, אחד הדרכים לתעל את המאמצים שלהם להתפתח, זה אקדמיה. אקדמיה ככלי השפעה רחב יותר בציבור, אוקיי? אז זה התפתח, אני אומר, זה מה שקרה ב-2005, אחרי... כמקום שבו אתה יכול לקבל insights יותר, בצורה יותר טובה, יותר מובנת, לגבי הדת עצמה. לא, insight, מי יכול לקבל insight? המאמין עצמו? יש גם מאמינים שמקבלים insightים לגבי מחקרים שעושים. למשל, אני נתקלתי והרבה בהיים שבאו ולא ידעו לגבי המחקר שאני עשיתי, או שני המחקרים שעשיתי.
כן. כן? אז בשבילהם זה היה אינסייד גם כן, אבל כמובן שאני מניח שהדגש הוא יותר כלפי לא בעי. כן. אבל כאילו שההבנה של הדת תהיה יותר נכונה, יותר מבוססת. לא זה בדרכים לגיטימיות. אבל כאילו, הכל לא, לגיטימי, אבל לא, לא, זה, לא, אני לא חושב שזה המצב כן, בסין. כן. סין... ואני... לא, אתה רוצה להתעסק איתם על הנס. לא, אני גם חושב ש... אני חושב שזה גם לא המצב בישראל. המצב... הרי האינטרס בהייפ או בפיתוח קשרים אקדמיים בישראל הוא לא שעל מנת שהם ידעו יותר טוב משהו. הרי לא, הם פועלים... אין פה קהילה. בדיוק. פה המטרה היא ללא ספק. הצד שלהם ביחסים עם האוניברסיטה העברית ואוניברסיטת חיפה, ברור שזה PR. PR שהתקשור, הידע עליהם יהיה ידע ש... כן, שהם... שיהיה להם ההשפעה כלשהי על, על הידע והעשייה. גם בסין זה הרבה יותר משמעותי. בסין אין כלום. נקרא את זה, נתחיל בטבולה ראסה, אין כמעט כלום. יש בודדים שחזרו מחול, היו באמריקה וחזרו, משהו כזה. והם רוצים להפיץ את, את הידע על זה שזה דת. אז יש, יש פה דת מעניינת שהם רוצים להציע, שיטת חשיבה וכן הלאה, שיטה פילוסופית חדשה. ושוב, זה מתחבר לעניין הקונפוציאני שאמרתי קודם, שהתווה אותו נשיא אוניברסיטה צ'ינחואה, ב-1930, שחיבר... 10 דקות, בסדר גמור. אז ב-2006... נשאיר מקום גם לדוקטור לינקולן, אני בטוח. בשמחה. שיהיה לו מה להגיד. ב-2007 הקימו לצורך כך ארגון, הקים אותו... זה שתי דמויות מאוד חשובות בתחום שלי, לפחות שבהיים בסין. ושוב, מאוד אירוני, מאוד מעניינים. האדם מימין הוא פרופסור צאי דגווי. אני הייתי באותה אוניברסיטה איתו, כלומר אני הזמנתי אותו לארוחת שבת, הוא היה אחד, אני חושב, האורח הכי נעים, הכי מעניין, הכי כיף שהיה לי ולאשתי לארח בשבת בכל אותם שנתיים שלנו בסין, שארוחת ערב שבת היה דבר שהיינו מארחים. באיזה שפה דיברת? סינית, סינית, כמובן. אז הוא לא יודע, סינית, אמרתי אותו פגשתי, אותו פגשתי פעם ראשונה שהתחלתי להתעניין בבהאים, באוניברסיטה העברית בירושלים, בכנס הראשון שארגן פרופסור משה שרון. ב-2000, נכון, בדיוק אני חזרתי מטיול בסין כתרמילאי. כן, כתרמילאי. אז ההתעניינות שלך בבהאים זה היה מקרי. כן, אני חושב שכן. כאילו בהתחלה התכוונת להתמקד על שלוש דתות האחרות, במקרה נתקלת בבהאים. לא, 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 קודם. הרבה קודם. אני אומר שבהאים ב-95, אני למדתי על בהאים ועל הדת הבית בסין. בסין. ישבתי עם אותו אמריקאי והוא לימד אותי את התפילות, את הכתבים, הכל. הכרתי את זה מאוד. מה? לא, לא פאמר, איראני, איראני-אמריקאי. אז מצד ימין, פרופסור צאי דגווי, הוא ערביסט, כלומר הוא מומחה לספרות ופילוסופיה ערבית, אז הוא יודע ערבית קלאסית. כשהוא היה בירושלים, השפה היחידה שהוא תקשר, גם עם פרופסור משה שרון, שארגן את הכנס, היה ערבית, ערבית ספרותית. וגם אנחנו פה ושם היינו משתעשים בקצת ערבית שאני מסוגל, והשאר הזמן כמובן בסינית. אז חוץ מזה שהוא מומחה לערביסט, לספרות ערבית וכן הלאה, הוא התחיל להתעניין בדת הבאית, בכתבים הבאיים, הוציא את הספר הזה. זה מהדורה השנייה ומורחבת לזה שהוא הוציא, לספר קודם שהוא הוציא באותו שם. השם הוא הדת החדשה, הדת החדשה, The New Sprouting Religion, Baha'i Faith. כן? או חקר הדת הבאית. זה מהדורה השנייה, זה אומר שיש דרישה. גם, שמע, זה רנמין, זה רנמין שובנשה, זה People's Publishing House, זה ה-Publishing House הרשמי בסין, הוא לא פועל, אין לו שיקולים של מחירות, כלכלי או משהו כזה, זה הכל עניין של קצת פוליטיקה והרבה צרכים של אקדמאים, כאילו זה, כשהוא כתב את הספר, שהוא עבד על הספר, על המהדורה הראשונה, הוא זכה לביקורי של השלטונות, של השב"כ הסיני, כן, של הגוואליה אנשו אין בו. שתעניינו מה, איזה מין קאט מוזרה הוא כותב בעמדה חיובית וכן הלאה, הוא הרגיע אותם והכל היה בסדר, והוא כל הזמן אמר שהוא לא, אפילו אני, כמו טמבל ישראלי שמתעקש לא להבין נימוס ורגישויות של אנשים, התעקשתי, אני שאלתי אותו, רגע, אז אתה בהאי? אז התשובה האחרונה שיש לו, לא, הוא לא בהאי, אוקיי? כך הוא אמר. והוא רק מומחה, הוא רק חוקר את זה, כמו שהוא חוקר את תרבות ערבית בכלל, אז הוא הגיע גם ל... לדעת הבית, אבל הוא מגיע אצלי הביתה והוא לא שותה אפילו יין בקידוש. אז אני שואל, אז רגע, אז אתה לא שותה זה? אני אומר, לא התרגלתי כי זה, כי הייתי הרבה עם ערבים וערבים לא שותים, אז גם אני הפסקתי לשתות אלכוהול או משהו כזה. הוא מארגן כנס ב-2007, זה הכנס הזה, שזה התמונות שלו,
ואני מוזמן לכנס גם. נמצא איתו פה בתמונה הזאת, דייוויד פולמר. דייוויד פולמר הוא קנדי שהפך בהאי בסין, כלומר הוא התחיל מוציא מטבעת, מסתרת על הדעת הבהאית, ונהיה דמות משמעותית מאוד. הוא היועץ, auxiliary board member, של האזור של סין רבתי, כלומר של מקאו והונג קונג, מין יועץ כזה מטעם המרכז העולמי, הוא לא חלק מהספיריטואל אסמבלי שם, הוא מין יועץ ממונה, הוא דמות מאוד מרכזית בפיתוח של, של אותו אפיק אקדמי, ציבורי, מחקרי, פקידותי, כן, מול השלטונות בסין, הוא גר בהונג קונג, נשוי לסינית, והוא חוקר דתות, זה המקצוע שלו. אז הוא מומחה והכתבים שלו זה על דתות בסין, אוקיי? דברים נורא רגישים לכשעצמם. אז תחשבו שכאילו, האמת גם אני קצת נמצא בקונפליקט הזה, אבל הוא בא לראיין ולחקור עניינים של מדיניות דתית בסין, את אותם גורמים, שהוא בפגישה אחרת מגיע בתור נציג הבהאים בהונג קונג, שמנסה לקדם את האינטרסים של הדת הבהאית בסין, ולהציע להם, כלומר, יש פה קונפליקט עצום, כאילו, באישיות שלהם, שאני חושב שהוא מנהל את זה מאוד מאוד יפה. הוא באותה שנה, ב-2007, הקים ארגון, הקים פאונדיישן, שנקרא דת הונג ון, מין סיה ג'ין חוי, שזה Institute for the Advancement of Spiritual and Material Civilization. וזו התקופה, 2006-2007, שהמניפסט הפוליטי החדש של סין היה Harmonious Society, אחרי סיה שוי חוי. זה היה הדגל אחרי התקופה הקומוניסטית ואחרי התקופה של דנג סיאופינג, של להתעשר זה טוב, וקפיטליזם חדש וסוציאליזם במונחים סינים וג'יאנג זמין, האידיאולוגיה של השלטון החדש של חו ג'ינטאו ווואן ג'יאבאו, הגדירו אותו Social Harmonious Society. אז הוא, בעצם שניהם, בעיקר דייוויד פולמר, זיהה את זה והקים ארגון שהרעיון שלו זה לקדם עיסוק אקדמי, מחקרים וכנסים אקדמיים שקשורים ל-Harmonious Society. אז למשל, הכנס הזה שהם ארגנו, אלתרו את השם הנחמד הזה, בחיפוש אחר, או מחקר, כנס מחקרי, על החיפוש אחר הרמוניה פנימית. אז אמרו, הבסיס להרמוניה ציבורית, חברתית, בחברה, זה הרמוניה פנימית. כלומר, איזושהי רוחניות כזאת. וזה משותף, שוב, אותו דגל, זה משותף לקונפוציאניזם ולבהאי. ולבהאי פייט, אוקיי? כל הזמן אותו קו. אגב, אותו אני שכחתי להגיד דבר חשוב, שאותו צאי דגווי, אותו סיני שכתב את הספר הזה, עד שהוא נהיה בהאי או לא, ועדיין, יש לו שתי כובעים נוספים. אחד זה חקר ספרות ערבית, ספרות ופילוסופיה ערבית, והשני הוא, זה נאו-קונפוציאניזם. הוא גם מומחה משמעותי, כלומר, בחנויות ספרים בסין, במדף על קונפוציאניזם, יש כמה וכמה ספרים שלו. קונפוציאניזם נטו בלי הפן הבהאי הזה. אז תחשבו, דמות שהוא מוביל באקדמיה הסינית, אחד המובילים, בענייני New Confucianism, שזה לקחת הקונפוציאניזם ולהפוך אותו למשהו רלוונטי להיום, הוא גם האיש המניע ביותר, הפועל הכי הרבה והכי חזק, בהצעת או החדרת הדת הבהאית או הפילוסופיה הבהאית לסין, באמצעות הקישור הקונפוציאני. למשל בספר הזה, אז יש לו נגיד, אם אני לא טועה בערך עד לפה, זה פשוט ההיסטוריה של הדת הבהאית. פה, במזרח התיכון, ובעולם, וכן הלאה, ובכל המדינות, וכל הדורות, בהעולם, בדובהה, וכן הלאה וכן הלאה. חלק הזה, זה ההיסטוריה, יש איזה פיץ' יפקס פה של ההיסטוריה שלהם בסין. כי זה מעט מאוד, אין כמעט על מה לכתוב. ואז חלק שלם פה בסוף, זה הפן הפילוסופי של השוואה וניתוח משותף של איך בהאיות מתחברת לקונפוציאניזם, ולמה... למה בהאיות יכולה להציע איזשהו שיפור ואיזשהו עדכון של הקונפוציאניזם מלהיות משהו ארכאי, להיות משהו מודרני ועכשווי. כאילו, מין חיבור של שתי הדברים האלה ביחד. אז יכול לתת דוגמאות, מה שיש בקונפוציאניזם דומה לבהאיזם? אוקיי. אז דברים שאוהבים, שבאמת מציינים בעניין הזה, קודם כל, זה את הסדר החברתי. את השאיפה למין, לשלטון אחיד, שלטון אחד עולמי, שקונפוציאניזם אף פעם לא היה לו את אולי יכולת, כשקונפוציאניזם מדבר על טיינסיה, כאילו כל השם מתחת לשמיים כמונח פוליטי מרכזי בקונפוציאניזם, זה בהשוואה הזאת אומרת שזה
זה התפיסה הבאית של, של שלטון אחיד אחד לכל העולם, שכל המדינה היא משפחה אחת וכל העמים הם משפחה אחת וכדה לה. וההדרה הזאת, האידיאליזציה שהבאים עושים מהאום כגורם מאוד חשוב מבחינה דתית, אז המוטיב הזה, כן, של שלטון מוסרי אחד לכל העולם, ביטול הלאומיות, לאומיות וזהויות לאומיות בדלניות, ערכי משפחה, אוקיי, נאמנות, היררכיה, ערכים, חינוך, למשל חינוך, כל הדברים שאני אומר לך עכשיו, או רובם, הם דברים שנאמרים גם בכל ההשוואה שעושים ליהדות, גורמים אקדמיים מסוימים בסין, שגם נוטים להשוות כל הזמן יהדות וקונפוציאניזם, ואיסלאם, איסלאם סיני עושה את זה כל הזמן. אתה צודק, זה דברים מאוד גמישים, שאפשר להסתכל עליהם כמחזיקים מים, ואפשר להגיד שזה תפארת המליצה, ואין בזה יותר מדי. אבל... קומוניזם. נכון, יכול להתחבר לזה. אבל כשעושים את זה, לדעתי, הכוח הוא שכשכן עושים את זה, אז הנה, באים ויושבים וכותבים טקסט שלם, שהוא כל כולו דיון, נגיד, פילוסופי פוליטי, שלוקח ציטוטים אך ורק משתי מקורות ספציפיים. ברגע שבחרת להשתמש בציטוטים משתי מקורות, אחד זה מקורות הקונפוציאנים, והשני זה מקורות הבאיים, אז יצרת דיאלוג, כאילו יצרת איזשהו מתווה. ואז המלחמה, כאילו התחרות היא על, על, על השפעה, מי מפיץ את זה יותר. אני לא... זהו, אז... אז הכינוס הזה היה התחלה, הכינוסים האלה ב-2007 היו התחלה, אותו ארגון שפלמר הקים ביחד עם בהאי, שתי בהאים עשירים מבייג'ינג, הקימו את הארגון הזה ביחד, תמך בפרופסורים, באקדמיים, ברחבי סין, מאוניברסיטאות שונות ברחבי סין, לארגן כל מיני כינוסים דומים. כלומר, כינוסים שהכותרת שלהם היא לא בהאים, אלא משהו הרמוניה, משהו חברה טובה, משהו spiritual, פלימי וכן הלאה וכן הלאה, אבל המארגנים הם בהאים, והדוברים בדרך כלל גם לאירוע הזה מגיעים, זה האדון הזה, הוא קאנג, הוא ראש ה... ראש ה... היה, אני חושב שהוא עדיין ראש ה... ראש ה... Head of the, spirit, the National Spiritual Assembly of Macau, בעצם גם כנשנל, אז ראש הקהילה הבהאית במקאו. מה שמעניין, אתם רואים, שימו לב לתמונה הזאת ולתמונה הקודמת של האולם, הדוברים הם כל מי שפה, כלומר אין קהל. זה אירוע שהיה אסור לפרסם אותו, כל הכנסים האלה בעצם, לא פרסמו אותם לפני. זה יותר בקטר של סדנה, כאילו כזאת. כן, כן, אבל זה בגלל רגישות פוליטית. כן, אוקיי. לא, לא, לא פרסמו אותם לפני, היה אסור לאנשים אחרים להגיע. הם הבהאים נורא התפלאו מזה שכתבו פה, מי המארגנים של הכנס, אז, אז כמובן, זה מהצד הסיני, זה האקדמיה הלאומית למדעי החברה, המכון לדתות העולם, זה גוף אחד. גוף שני זה אוניברסיטת שנדונג, המרכז לחקר הבהאים, שאותו צאי דגווי, זה המרכז שלו. אותו עמותה, עמותה לקידום material וspiritual civilization, של אותה הבהאים בהונג קונג, והקהילה הבהאית, אם כתוב המילה אפילו דת הבהאית, קהילת הדת הבהאית של מקאו, שהאדון הזה זה הראש שלהם. והם נורא הופתעו בזה שהמארגנים הסינים באותה אוניברסיטה העיזו לרשום אפילו שזה ממש מאורגן על ידי קהילה דתית ממקאו. כן? לא היה התנגדות של הרשויות. נכון, ולא היה... כן, אפשרו את זה. אבל מה, האירועים האלה הם כאילו סודיים. הם לא מפורסמים לפני, הם היו נורא נורא מבסוטים למחרת שהם קיבלו הודעה שיש ידיעה קטנה על זה במהדורה הבינלאומית של יומון העם. היומון העם, העיתון הרשמי הסיני, כן, שהיה איזושהי הודעת עכשיו. הפעילות הזאת דעכה עד שהיא נעלמה. אני רק, אם יש לי כמה דקות, אני רק אספר למה האיש הזה כל כך מעניין בעיניי, לפחות בשביל המחקר שלי, אבל באופן כללי קוראים לו חונג סיופינג. הוא מג'וחאי, זה כמעט, הוא קנטונזי, הוא כמעט, ג'וחאי זה כמעט מקאו, אבל זה חלק מסין, זה על גבול מקאו, מהצד הסיני. הוא הגיע לכינוס הזה משם, במיוחד, כי זה כינוס בבהאי, הוא מכיר הרבה בהאים, הוא בעצמו היה בהאי, הוא התחתן עם אישה מערבית, עם אישה מצ'ילה נדמה לי, מדרום אמריקה, שהייתה בהאית, הפך בהאי בעצמו, הוא איש עסקים עשיר יחסית, שם בג'וחאי, ובאיזשהו שלב, גם התגרש מאשתו, וגם עזב את הדת הבהאי, מתוך מניעים לאומיים של, של, זה לא סיני. ומה שהוא הפך להיות זה קונפוציאן. וזה אצלו, ליד הבית שלו, מכל, כלומר, הוא עבר מלהיות בהאי ללהיות קונפוציאני, אבל נשאר מקושר לעולם הבהאי. למשל, הוא הגיע לאירוע הזה.
עכשיו, באירוע... אירוע זה כנס אקדמי, אתה אומר. כן, כנס אקדמי, אבל שכל העניין שלו בכנס... שגם אתה היית בו. כן. כן, בסדר. אבל האירוע, הכנס האקדמי הזה, הוא כנס אקדמי שקשור... הסיבה שלו היחידה להגיע זה כי הוא עדיין מקורב לעולם הבאי. אבל אתה לא יכול להיות כאילו לא בהיי ולהיות מקורב לעולם, זאת אומרת מקורב לעולם הבאי. דתית, מבחינה דתית? מבחינת, כן, מבחינה רוחנית, זהותית, הוא היה בהיי. אבל באיזשהו שלב הוא עזב. אז אם עזבת, אז עזבת. לא, אבל הוא עדיין מקורב. זה בדיוק העניין, כי זה קהילות של אינטלקטואלים סינים, שבאים לשאוף מכל מיני, הרי אתה שואל, הרי אתה שואל את זה בעמדה שלנו כזה, שמוציאה, או שאתה כן או שאתה לא. בסין המיליה הזה של אינטלקטואלים הם באים לסחוף מכמה הגנות. אני רק רוצה להגיע לפוינט המעניינת שהרכיבה הזאת על, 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 על המניפסט, על הרעיון הזה של הקישור הקונפוציאני בהי, יש בו סוג, אחד המוטיבים שבו זה התנגדות לכך, הרי יש בעיה בסין עם קונפוציאניזם, זה לכאורה התרבות הסינית האותנטית ביותר, מצד שני ארכאית לחלוטין, אין לה שום דוגמה איך היא מוחשית לעולם המודרני. אבל היית מגדיר אותה כדת? לא, תלוי מי. האדם הזה, הוא מגדיר את זה. הוא היום מגדיר את זה כדת. לא, עזוב הוא. אני אומר באופן כללי. לא, זרם מסוים. זה עניין של ארצות ויגור. יש זרם בסין שאומר שכן. שהוא קשור אליו עכשיו. אבל מה שאני רוצה להגיד, המוטיבציה שלו להצטרף, והוא דיבר על זה פה, המוטיבציה שלו להצטרף לבהיים היא גם אותה מוטיבציה כמו שהוא הפך קונפוציאני. המוטיבציה שלו גם בלהיות בהי, וזה בולט מאוד גם אצל צאי דגווי, המוטיבציה שלו להיות בהי היא סינית. הוא רואה בבהאיות את הבשורה הטובה ביותר להחיית הקונפוציאניזם הסיני. אוקיי? הוא נתן פה נאום, ויש בזה מן לטרנד הזה, הקונפוציאני, של להציל את הקונפוציאניזם באמצעות איזושהי משהו אחר שמגיע מהעולם, הולך ביחד עם הצלת סין מפני הנצרות. הרי ההבנה בסין היא שאוקיי, ירדנו מהקונפוציאניזם, הקונפוציאניזם קשה להחיות אותו, הוא לא חוזר להיות המוביל הרוחני, הדתי של בני אדם בסין. מה נשאר להם לבויד הזה? מי נכנס? לחלל הריק הזה? מי נכנס? נכנסים הנוצרים, נכנסת הנצרות. בתור ישועה מיידית, כן, רק תאמינו בישו וזה דבר זר. אז הוא דיבר בכנס הזה, בכנס הבהאי הזה, כבהאי עדיין או לשעבר, הנאום שלו היה, אנחנו הסינים צריכים להיות התרבות שלנו וכן הלאה. אתה אומר שהוא מנצל את הדת הבהאית ככלי כדי להחיות את הקונפוציאניזם. ולהתנגד לנצרות, כן, וזה מוטיב שחוזר על עצמו הרבה בסין. במילים אחרות, כלומר, כל הבהאים בסין, או אתה טוען של רוב הבהאים? לא. כאילו, איך היית מגדיר אותם? מי כן בהאי ומי משמש את הבהאים ככלי? לא, זה קשה להגיד. כן, קשה להגיד. אבל אתה אומר, יש מגמה כזאת. יש לפי המחקרים שלך. כן, אני חושב שלמשל אותו אחד מבטא, ואני אומר, הוא לא היחיד, שהוא גם אם הוא היה בהיי וגם הוא יכול לדבר על זה, כן? שלמשל סין נכנעה לתרבות הנוצרית בכך שלמשל בסינית, איך הוא, זה מה שהוא דיבר שם, שאיך אומרים בסינית Christmas בסינית, אומרים שם דנג'יה, שזה חג הולדת הקדוש בהי הידיעה, כאילו שאמירה, כלומר הם הפילו עלינו את הדת שלהם, הנוצרים האלה הביאו לנו איזה חג כזה תקשורתי שבטלוויזיה ובחנויות כל הזמן, Christmas, ואפילו אנחנו קוראים לזה חג הולדת הקדוש, כאילו שישו הוא הקדוש שלנו. זאת אומרת, אנחנו לא צריכים, לא להוציא את זה מחוץ לחוק, אבל שיקראו לקריסמס חג הולדת ישו, איש מסוים מחוץ לארץ, כן? או למשל תאריך, למה אנחנו 2007? הוא ממש הצביע, למה אנחנו 2007? אנחנו... זה הולדת ישו, נכון? מה, הוא קובע לנו את השנים, אנחנו צריכים לעשות רק שנה מהולדת קונפוציוס, אוקיי? מה? יש לוח שנה... קונפוציאני? לא, הם ממציאים, הם המציאו. הזרם המסוים הזה המציא ספירה לפי קונפוציוס, מה שלא היה אף פעם. כי יש איזה, יש בעיה פוליטית. הלוח השנה הסיני תמיד היה קשור למדינה הפוליטית. אז אין לו ספירה אחידה. אבל הם מתנגדים לכך שיש את הספירה הזאת. וכן הלאה מוטיבים נוספים. אז אני רק אסיים בזה ש... אני אשאל שאלה האחרונה, נגיד. התקופה, כל התקופה הזאת מבחינת הבהיים, היא הישג או כישלון? או היא הישג באופן מוחלט או באופן יחסי? כלומר, יחסית לדתות אחרות, מאותה קטגוריה של דתות זרות לא חוקיות. אז אני חושב שאין ספק שמבחינת הארגון וההיקף וכן הלאה, המורמונים מובילים בהרבה. כלומר, ההישגים של המורמונים פרקטית הרבה הרבה יותר גדולים של הבהיים מהבחינה הזאת. אבל המורמונים פועלים תחת איזה מטריה נוצרית.
לא, ארגונית לא, ארגונית לא. לא, ארגונית לא, אבל הם תחת איזשהו כותרת הכללית של נצרות. לא, אני לא חושב שזה... שהיא די, כאילו, יש לה רגליים, כפי שאמרת, בתוך סין. כן, אבל אני לא חושב שזה מה שגרם, למשל, הכנסייה האורתודוקסית, המצב שלה הכי גרוע. יותר גרוע מכל שלה, הכי גרוע מבין ארבעת הדתות האלה. אני אומר, אני יכול להגיד כזה דבר, איזה סוג של מסקנת ביניים, שמסלול ההתקדמות בשנות ה-80, 90 ו-2000, היה נראה כאילו שהוא מוביל להישג הרבה יותר משמעותי. אוקיי? ויש ברור שיש מאז שזה דיחה, היה ציפייה שזה כן יגיע לרמה של הכרה, בעיקר באמצע שנות 2005-6, היה ציפייה כאילו שזה הולך למעלה כלפי הכרה, וכל ההתנהלות הבאית היא מאוד טהרנית. היא אומרת, עד שלא יהיה הכל, לא יהיה כלום. ואני חושב שהם משלמים מחיר ארגוני על הדבר הזה, על ההכרעה שלהם למשל, שלא להתחיל מוסדות מקומיים, לאומים, עד שזה לא נהיה חוקי ממש ומותר על ידי השלטונות. הם מקפידים על זה מאוד, ומשלמים את זה מחיר. לעומת זאת ההשפעה, הנוכחות שלהם בסין, באמצעות כל המאמצים שלהם מהסוג הזה, זה אנקדוטה קטנה לסיום שאני לא יכול לוותר עליה, זה נאורוז, מסיבת נאורוז בבייג'ינג, בשנת 2007. אתם רואים מוזמנים, פה הזמינו פקידים סינים למשל. אנשי ממשל סיני הזמינו אותם להיות שותפים איתם, זה לא אירוע דתי, זה אירוע כאילו תרבותי, היה פה מופע, ריקודים. מי יושב פה? קשה לראות את זה באור, אולי אם נחבא את האור, אבל בתמונה הזאת עשיתי קלוס-אפ עליו, זה האירוע בבייג'ינג, כן, אירוע מאוד פנסי, כן, הכל מאוד יוקרתי. מי זה? קשה לראות עדיין, הדמות הזאת פה באמצע. זה במשקפיים. לא, זה פה. מישהו מכיר. לא, אדם הזה באירוע זה יהוידע חיים, אורח הכבוד בראש השנה הפרסי, או ראש השנה הבהאי בבייג'ינג. הבהאי פרסי. אבל המסיבה היא מסיבה בהאית. האירוע הוא של הקהילה הבהאית הזרה. כלומר, זה הקהילה הלא רשמית, אבל של זרים בלבד. לא של הבהאים הסינים. הבהאים הסינים היחידים שהיו שם, אני חושב, זה צאי דגווי. כי הוא אקדמי, כי הוא... אבל... היום הוא כבר, אגב, הוא מודה שהוא בהאי היום. היום הוא כבר כן יצא החוצה, הוא יצא לפנסיה. התמונה הקודמת, כן. אז זה היה באמת האירוע. יהוידע חיים היה שגריר ישראל בסין. כלומר, האורח הדיפלומטי היחיד והמשמעותי ביותר באירוע הזה, שנתן איזושהי הכרה, איזשהו מעמד המקום, ובאמת הושיבו אותו בשולחן המרכזי, היה שגריר ישראל בסין. אני חושב שזה מאוד מעניין על השיתוף פעולה וכן הלאה. אני רק אסיים בזה. אין ארגון, אין כלום, אין להם דרך להתאגד, אין להם אירועים מסודרים וכן הלאה, אבל הנוכחות שלהם, שלא ידועה מבחינה מספרית, אולי מסטר לינקלן יכול להתקן אותנו על מה המספר, כי יש רישום בקרב הבהאים לכל מי שמצטרף לדת, גם אם הם לא מקבלים תעודה. כי יש מדיניות ברורה שהסינים לא יקבלו תעודה רשמית, הם לא ממש יירשמו, אבל כן יהיה רישום פה שסינים שמצטרפים. היא הסינית, היום הסינית הבהאית המפורסמת והחשובה ביותר. היא מיליונרית, מיליארדרית, היא מנכ"לית ומייסדת של סוהו צ'יינה, חברת נדל"ן עצומה ממדים. היא ממש כל טייקון. כל דבר בסין זה עצום ממד. כן, אז היא לא, אבל היא אחד הטייקוני בסין, היא ובעלה, ואני חושב הנוכחות הראשונה במדיה הסינית של הדת הבהאית, הדברור הראשון במדיה הפופולרית, לא אקדמית, שולית וזניחה, בסינית, הייתה של ז'אנג סין, כי היא ממש פיגורה תרבותית, היא הייתה מאוד בוהמיאנית. והיא מוכרת כבהאית? היא נהייתה, אני אומר, ברעיונות האחרונים שלה, שיצאו לפני כמה שנים, היא לא רק דיברה על זה שהיא בהאית, אלא שזה מה שנתן לה, בקיצור, זה מה שמחזיר לה את האנושיות, מאז שהיא נהייתה מיליארדרית ובליינית כזאת, והיא הייתה בבוהמה של האליטה, כן, של האלפיון העליון, כל מיני מסיבות שחיתות כאלה, שהיא הייתה מערכת, שהיא הייתה יוזמת אותם, היא הייתה ממש פיגורה. ועשתה מלודן וחזרה להיות בן אדם שלם וערכי וצודק בזכות הדת הבהאי, והיא נעשה לזה דברור אז מאוד בתקשורת הסינית שלא מנעה את זה. וזה, אני אומר, אם בשנות בעשור הקודם ההתקדמות והצמיחה הבהאי והמאמץ שלהם הציבורי לקבל הכרה היה באמצעות האקדמיה והשלטון וגופי שלטון כמו משרד הדתות ופקידים וכן הלאה, אז מאז שזה דאח וברור שזה לא הביא שום תוצאות, הפריחה החדשה זה באמצעות עולם האינטרנט וכן הלאה, שכבר שיש בהיים רגילים, אנשים, עשירים, עניים, שמדברים על זה חופשי, לא דרך כל הארגונים, במכה או בישראל, יש איזו תעודה הרבה יותר משמעותית, והיום הרבה יותר בהיים יודעים, אני חושב, הרבה יותר סינים מודעים מאז אנשים כמוה,
לקיומו של, לקיומה של הדת ול, ולערך שלה. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו פתוחים לשאלות. אני רק רציתי להגיד שאם יש תחושה שהמרכז הבאי בא אלינו וביקש שנפתח, זה לא, זה היה יוזמה שלי פה באוניברסיטה הזאת, ושל עד כמה שאני יודע של פרופסור שרון באוניברסיטה העברית, והיינו צריכים כאילו לבוא ולשכנע כדי שזה, כלומר, אין פה, רוצה שזה יהיה ברור, כי אין, זה דבר אחד מבחינתי, ואני כמה שאני יודע, אני מכיר את פרופסור שרון, הוא עסק באיזשהו מחקר על קברות, קברים בתוך ארץ ישראל, פרויקט שהוא עשה את זה כבר איזה יותר מ-30 שנה, דרך איזה פרויקט שהוא קיבל בדרום אפריקה, וכך הוא הגיע לכתובות שהוא לא בדיוק פענח מה זה פרסית, ערבית, וכך הוא הגיע לזה שזה בהיית והגיע לעניין בעניין הזה. ואני דרך התחום שלי באיראן, כי לאט לאט ראיתי שיש פה איזה חור שחור שהולך מבחינתי גדל וגדל, ואף אחד לא יודע על זה כלום, או מעטים יודעים משהו על זה, וככל שאתה חופר אז אתה פה מגלה יש עולם ומלואו שחשוב מאוד להבנת ההיסטוריה האיראנית הזה. זה, כלומר, זה הצד של המניע שלנו. עכשיו, אנחנו בדרך כלל גם נוהגים כיהודים שלא עושים תעמולה, או איך שתקרא לזה, בזה, לראות את זה באיזושהי נקודה שלילית, כאילו של זה. אז יש דתות שזה, יש להם על האג'נדה, כמובן, להפיץ את הדת שלהם, לא כמונו כיהדות. ואני לא חושב שאם יש לי מישהו הרגשה שלילית לגבי זה, צריך לראות את זה כמשהו שלילי. אז אם, וזה לגיטימי לעשות את זה בכל דרך קשרה, כאילו אקדמיה או ביזנס. לא, אני רציתי, אני מרגיש צורך להגיד את זה, לא בגלל נוכחותו של מר לינקולן פה, אלא כאילו היה את זה שכאילו, יש תפיסה כזאת שהם כאילו אולי משהו לא בסדר פה. אני יכול, תגובה קצרה על זה? אני חושב שהבעיה, השאלה היחידה, הפונקציה היחידה היא גילוי נאות. הבעיה היא רק של גילוי נאות בכל העולם הזה. כי אין ספק שכל העולם האקדמיה, בעיקר של מדעי הרוח, למשל בארצות הברית, לימודי אסלאם ולימודי מזרח תיכון, התחרות הפוליטית שם של מי הגורמים המממנים ואיך הם מוליכים עמדות מסוימות ונרטיב מסוים, אין ספק שזה קיים כל הזמן, רק צריך להיות מודע. אגב, אני במחקר שלי מאוד מודע לזה. כן. כי אני חוקר את הפעילות הבאית בסין, אני רואה שנופך מרכזי שלה זה קידום שיתוף פעולה אקדמי. אז זה בולט לעין. לא, אני אומר שגם אם זה קיים, זה מבחינתי לגיטימי לגבי דת שרוצה להפיץ את המסר שלו. במקרה זה מסר שאני חושב גם כיהודים אנחנו יכולים להתחבר לדברים שציינת, חלק מהם. ערכי משפחה, ערכי זה, כלומר. ועוד דבר, יש לדת הבאית כמובן, לא לדת הבאית, אלא יש מרכזי מחקר, במיוחד אוניברסיטת מרילנד, יש להם Center for Peace Studies. כלומר, הם מאמינים בשלום, אחווה עולמית, מקדמים את הנושא הזה, זה משרת את האינטרס שלהם, מצוין, אבל זה משרת, כאילו, מחקרים בתחום שלום, וגם מקדמים את השלום. כן, שאלות. ג'ון. דיברת על ה-all or nothing, אצל הבאים שזה כרגע nothing כי אין administrative order, כן? יש לקפוץ ממדינה גדולה כסין לאנדורה, מדינה קטנה. אני במקרה שמעתי שם באנדורה יש local spiritual assembly באחד מהערים הראשי, אבל אין national spiritual assembly. אז יש halfway house, כן? הגיעו ל-local, אבל לא הגיעו ל-national. גם בגלל סיבות פוליטיות, שהדת של הקטלנים באנדורה זה אסור להקים עוד דתות באנדורה, באופן רשמי. אוקיי. באופן רשמי. יש קצת דונסים. כן. בסין זה, למיטב ידיעתי זה לא קרה בסין עדיין. למיטב ידיעתי זה לא קרה בסין. אבל כל הדתות האלה, שלושת, מה שאני קורא UFRs, Unrecognized Foreign Religions בסין, לכולם יש עורך דין יהודי טוב, לחלק מהם, גם למורים, גם ליהודים יש אותו עורך דין שהוא במקרה גם חבדניק. כבר התמחה בדתות, אז כן, כן, ממש ככה. וזה מדהים, הייתי אצלו במשרד בגואנג'ו, המשרד שלו זה חיבור יהודי קונפוציאני, כלומר יש לו על הקירות כל מיני כתובות של קונפוציוס ושל פרקי אבות ביחד.
אז לא, לבהאים יש עורך דין שלהם, הם עושים, מנסים, כי השלטונות בעצם אמרו, כן, אפשר להירשם, אבל הם אף לא, אנשים הגישו פטיציות, הגישו אפליקציות, ולא הגיבו אף פעם. אוקיי? אז כאילו, וואלה, קיבלנו, אבל לא אמרנו, אז לא, למיטב ידיעתי, עדיין לא הגיעו, למרות ניסיונות, בשנגחאי ובבייג'ינג, לעשות איזושהי הרשמה, גם, לא של ספיר של אסמבלי, שיהיה עמותה, שיהיה ארגון לשמי שהוא מוכר כארגון דתי, ועדיין לא קרה. אז מה לדעתך הוא, באיזה מצב יכול להיות שהם הכירו? אני חושב שה... מה צריך להשתנות? אני חושב כזה דבר, שיש... ההחלטה של הבאים לא להקים ארגונים בסין, הם אומרים בגלל... הם טוענים שזה בגלל באמת החוק שלא מאפשר את זה. אני חושב שיש עוד מניע פה, וזה החוק השני, זה שיוצר בידול בין סינים לזרים. בעצם למורמונים לא הייתה שום בעיה, והם אפילו רגילים לעשות את זה, ליצור הפרדה מוחלטת בין הזרים לסינים, ולעשות שני כנסיות במקביל. והבהאים לא רוצים את האופציה הזאת. הם לא מוכנים, מבחינה אידיאולוגית דתית, לקבל, וזה... זה נוגד. העקרונות שלהם זה אחדות אנושית. נכון, נכון, בדיוק, זה בדיוק העניין. אז כל עוד זה לא... אז גם אם אפשר להגדיר איזשהו ארגון דתי וספיריט של אסמבלי, גם אם אין חותמת, גם אם זה חצי רשמי, הם נמנעים לעשות את זה, כי זה בהכרח כרגע, לפי המצב היום בסין, מחייב הפרדה בין סינים לזרים. אז הם מחכים לשלב שזה יקרה. אני מבין נכון. תודה רבה. האם אתה מרגיש שוני ביחס השלטון הרשמי כלפי הבאים לעומת דתות מערביות אחרות, למשל נצרות? כן, זה באמת שאלה שאני מנסה לענות. מה הדיפרנציאציה? כלומר, האם יש גישה דיפרנציאלית לדתות האלה? כי יש פה עוד חריג אחד, שמאחורי הבהאים אין סטטוס של מדינה. נכון, כן. לעומת הדתות האחרות. כן, כן. וברוח המחקר שלך, אתה אולי אנטגוניסט לקומיסר. למה אתה מרגיש? לא, השאלה היא אם יש כמה נקודות חיכוך, כי אני פה בעולם המערבי, אתה מדבר חופשי, נניח שהיית צריך להרצות את ההרצאה הזאת בנוכחות הקומיסר, כן, השוטר, כן. היית אומר אותם דברים? ודאי שלא, בסין? זה מה שאני שואל. כן, ודאי שלא. תשמע, שאחד הדברים, ההישגים מבחינתי במחקר, שבקיץ האחרון שנסעתי עוד פעם לביקור, אז הצלחתי לראיין את אותה וואנג, גברת וואנג, האחראית על דתות זרות לא חוקיות במשרד הדתות הסיני. פעם ראשונה שהצלחתי פגישה ואפילו יותר מפגישה אחת איתה, וניסיתי להבין תמונת איך היא רואה את התמונה. וכמובן שכמעט כל מה שהיא אמרה היה בניגוד למה שאני יודע. כלומר, ההבנה שלה על בכלל ההבדלים, מה זה, ההבדלים בין כל הדתות, הייתה בעיניי מעובדת לחלוטין. אז יכול להיות שהיא צודקת ואני טועה, אבל למשל, שאלה מאוד גדולה, זה העניין הזה של layman-sy לעומת clergy. והיא מאוד העריכה את ההבדל הזה, למשל, בין כנסייה מורמונית לכנסייה ליהדות, למשל, ובין כנסייה אורתודוקסית, לגבי מה זה כמורה. אז היא ניסתה להסביר לי שרב זה ממש, זה קלרג'י אמיתי, שהשלטונות מלמעלה ממנים וכן הלאה. ולעומת זאת אצל המורמונים ואצל הבאים אין את זה. זה כל אחד, כל אדם הוא גם זה וגם זה. שזה, במקרה החבד זה אולי נכון, אבל שהרב יכול להיות עזרה. אפילו במקרה אורתודוקסי, נזיר יכול להיות נזיר עובד. נזיר חילוני לכאורה, שעושה ריטואלים נזירותיים, כמו כומר, אבל הוא אדם שעובד עבודה... רגילה. כן, אני חושב שבקנת ההסתכלות הזאת, הדתות, אין ספק שבשנות ה-2000, האמת שזה דו-כיווני, היחסים שהתפתחו בין הבאים לשלטונות הסינים, גם האקדמיים וגם של הניהול הדתות, המשרד הדתות, היה יוצא דופן ולא בר השוואה לאף אחד מארבעת הדתות, משלושת הדתות האחרות, כלומר ברמה הרבה יותר גבוהה, ולדעתי הוא הגיע מאינטרס משותף, גם של הבאים שרצו את זה, לעומת דתות אחרות שזה לא מעניין אותן, למשל את חב"ד זה לא מעניין, שפועלים מאוד בסין חב"ד, וגם מבחינת השלטונות, למשל אותו אירוע ב-2005,
אפשר להבין את זה בתור, אוקיי, אני מבין, אני אגיד לך מה אני מבין. אני מבין שפקידות בסין, הפקידות באותו משרד הדתות, מבינה שיש צורך ושצריך להתחיל להכיר ועוד דתות ולאפשר עוד דתות וכן הלאה וכן הלאה, אבל היא לא יכולה לעשות את הצעד הבא. וההבנה בסין אומרת שאדם היחיד שיכול להחליט על הכרה נוספת בדתות זה נשיא סין. כלומר שזו החלטה, כן, שזו החלטה לגמרי מלמעלה, שאין אף אחד חוץ ממנו שיש לו סמכות לעשות את זה. בכל זאת, הפקידות ראתה בבהאים, בדת הבהאית, את הפוטנציאל הטוב ביותר. להראות, הנה, אנחנו חופש דת. יש לנו חופש דת. יש דתות נוספות שאין בסין, אבל הן בהונג קונג ובמקאו, ואנחנו מכירים גם בהם, ואנחנו מתעלים גם אותם ומעריכים וכן הלאה וכן הלאה. אז קצת דומה, המקרה המורמוני הוא לא פחות חשוב לסינים. אבל המורמונים לא, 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 מעצמם לא רוצים את ההכרה הזאת כל הזמן, לא צריכים את זה, והבהיים כן, לבהיים זה כן עוזר. אז למשל, ההתפתחות העצומה הזאת עם המורמונים היא כל כולה מתחת לרדאר. הם נמנעים מלפרסם, למשל, פגישה מסוימת במשרד הדתות הסיני עם נציג בהאי, הבהיים יפרסמו אותו מכאן ועד עוד החמישה. המורמונים ישתיקו אותו. הם ישתיקו ביקורים של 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 נציגים סינים אצלם וכן הלאה וכן הלאה. אז שמחור סיפר שלא נותנים לו להיכנס שם, אז תזהר. לא, זה מסיבה אחרת. זה לגבי שיחור. מה, זה האויגורים. האויגורים. כן, המוסלמים. כן, כן. התובנה שלי מכל מה שאמרת, זה מתחבר לכותר של ההרצאה שלך. כן. שהסינים כנראה יותר ליברליים כלפי נגיד המרה או פעילות דתית שהיא לא ממוסדת בתוך סין, מאשר ממוסדת. וזה מעביר אותי לתקופה של רזשה באיראן. רזשה החל להתנגד ולעשות פעולות אנטי בהאיות ברגע שהתחיל שם המוסד הזה של הקרוב, כי ממש כמעט אחרי שהם הקימו את מה שנקרא המועצה הלאומית. ולאחר כל מיני סדרות של פעולות שמבחינתו זה היה משהו שיש לו סנטר בחוץ ומשפיע לי במדינה. ולזה הוא נכנס בהם. ואני חושב שמשהו כזה קורה גם בסין. כלומר, כל עוד זה אינדיבידואליסטי, שאתה פועל ואין פה התמסדות, כמו כתבת שם, איך ללא התמסדות? כן. מה היה כותר? התבססות. התבססות ללא התמסדות. כן. אז אני חושב הם נגד ההתמסדות של דת בהאית או אחרת, כן. שהם לא מתוך החמישה האלה. אז אני אומר, זה המוטו. והשינוי כלפי הדת הבהאית או הדת האחרת, כן. זה לגבי איפה הם מזהים התמסדות ואיפה הם לא מזהים התמסדות. זה התובנה שלי ממה שאמרת. זהו, לפחות במקרה הבהאי, בוא ננגיד את המקרה הבהאי למקרה היהודי, שהוא הקיצוניות ההפוכה. כן. המקרה היהודי, כל העניין הזה של הכרה רשמית ומיסוד, זה לא מעניין את הפעילים היהודים המרכזיים בסין, שזה חב"ד. הם הכי פעילים, בהרבה מאוד מקומות בסין, כן? איפה לא? הם אפילו בנו, בניגוד לכל ארבעת הדתות האלה, אתן לכם דוגמה, הבהאים לא בונים כלום. המורמונים מסתתרים בתוך חדר אולם משרדים, בתוך בניין משרדים, שאתה לא רואה שום שלט בחוץ, כן? האורתודוקסים, הכנסייה הרוסית האורתודוקסית, אחרי מסע ומתן ותחנונים ודיאלוגים וזה, הגיעו, קיבלו רשות להקים, לבנות כנסייה בתוך השגרירות הרוסית. פשוט באקס טריטוריה, על אקס טריטוריה עשו להם פרוצדורות וויכוחים וזה וזה. רק בשביל שהם יוכלו להקים כנסייה בתוך השגרירות הרוסית, שרק זרים יכולים להיכנס. שבכלל לסינים אסור להיכנס, ועדיין עשו להם קשיים. ופוטין היה צריך להתערב אישית, בשביל שנשיא סין יסכים ובנו את זה. אוקיי? פתאום חב"ד, זה אני יכול להראות איזה במצגת תמונות אחרת, חב"ד לפני כמה שנים, ב-2011, השלימו ובנו וחנכו בניין שלם, קהילה, בית כנסת, ענק, זה מחזק מה שאני על הרחוב, אומר. על הרחוב. כי חב"ד פעילים בקרב מי? בקרב יהודים. נו. נו, זהו, אז הוא לא מסכן סינים אחרים. נכון, אתה אומר על המיסוד. כאילו אין להם. כן, אבל תחשוב, מה זה אומר בכלל מיסוד? בניין זה בניין, כתוב עליו בעברית, יש עליו צורה דתית. אבל כל עוד בהגדרה של הדת, אין לה פעילות בקרב לא יהודים. המיסיון. זה, אני, דווקא פה אני לא חושב שזה הפקטור. לא? הפקטור זה המיסוד. אנשים חושבים שהיהדות הקימה בית כנסת, אבל היא לא. זה פיקציה. זה פשוט ההבדל הוא שהבהאים וגם המורמונים לצורך העניין לא מסוגלים לעשות שום דבר לא רשמי.
כי הכל רשמי, כי הם פועלים, יש להם ארגון עם היררכיה מאוד ברורה של היחסים בין המרכז לכל מקום וכן הלאה וכן הלאה. צריך ממש לשמוע בכל ההנהגות המרכזיות, זה ממש פקטור משמעותי. יהדות היא דת אנרכיסטית לחלוטין. כל מה שקבע שמה יקרה זה איש אחד, חבדניק אחד, שאפילו חבד לא שולטים עליו. אז הוא הקים מוסד פשוט לא חוקי, זה לא מעניין אותו, אין לו שום הכרה רשמית, אפילו המסעדה שלו שם היא לא חוקית, שום דבר לא חוקי, זה בעצם לא קיים, אתה מבין? אז אני שואל אותו, אני שואל את הרב, ואנשים חושבים, אוי, יש פה הכרה. והגיע נסיג של השלטון לטקס הפתיחה, ועמד מאחורה וחייב וחצי ידיים וזה, לא יודע. מה? אם בהאי יעשה אותו דבר. בהאי לא יעשה, זה בדיוק מה שאני אומר. כאילו, זה לא שהסינים ירשו ליהודים ולא לאחרים. אף אחד אחר לא יבקש כזה דבר, כי אף אחד אחר לא יעמיד מיליון דולר על קרן הצבי. אז שאני שואל אותו, איך אתה יכול להשקיע מיליון דולר, הם יכולים להרוס לך את זה מחר. אין לו אפילו חוזה שכירות. כלומר, חוזה שכירות זה על שם סינית. שעושה לו מתחת לשולחן. ודווקא לדבר כזה אין בעיה להחזיק? כלום, אין שום בעיה, זה עומד. אז אני שואל אותו, איך אתה, הוא קיבץ מיליון דולר מיהודים, כן? אני שואל אותו, איך אתה משקיע מיליון דולר? זה יכול להיגמר לך ככה, פשוט יהרסו את זה וזהו, זה אפילו אין אישור בנייה. אז הוא אומר לי, הם לא יעשו את זה. רגע, זה יותר בשביל טיילים יהודים? לא, בשביל יהודים שגרים שם. יש שם משפחות ישראלים ויהודים שגרים שם, דתיים או מסורתיים. אלה שם שעסקים, וכן. כן, שגרים שם שנים. כן, כן. זה קהילה ממש, כן. לא, אני אומר, קהילה מקורית, יהודית, כמה כבר יש? לא, זה זרה לחלוטין, זה מערבים. אבל אני אומר, זה אפילו לא קהילה. זה ממש one man show. אז וואן מן לוקח את ההחלטה, וואן מן לוקח את הסיכון, והוא אומר שהם בחיים לא יהרסו את זה, כי א', הם לא נתנו אישור. זה נכון שהם לא נתנו שום אישור, אבל ברגע שהם יחליטו להרוס את זה, אז כל העיתונים, ניו יורק פוסט ווושינגטון פוסט וזה, כולם יגידו, הסינים רודפים את היהודים בבייג'ינג. למה שהם יעשו כזה דבר? הם לא טיפשים. אז אולי... הם גם אמרו לו נאג' נאג', לא נהרוס את זה. עכשיו, בהיים לא סוגרים שום דבר בנאג' נאג', בווינק ווינק, נכון? זה לא עובד ככה. אז אני אומר, האפשרויות שעומדות בפני היהדות... אולי פתחת אופציה פה. זהו. וכאן הסינים יודעים, בכלל מצליחים לזהות שאין כאן איזושהי היררכיה. איפה, ביהדות? אמרת שהם לא בכך תמיד עושים את ההבדלה הנכונה בין הדתות, ופה הם כן פוגעים שזה one man show. לא, אני אומר, אף אחד אחר לא העיז לעשות את זה. זה לא שמישהו אחר העיז לעשות את זה, והם לא הרשו לו. והם כן הרסו. מאיפה יש להם את ההבנה בכלל שזה האיש הבודד? לא, הבנה היא אומר... כלומר, למה הם לא חושדים שזה בא מלמעלה? זה לא, ואם הם היו, נגיד שהם יודעים שזה בא מלמעלה, מה הכוונה מלמעלה? זה לא אישו, זה לא... הם כן יודעים טוב מאוד, הם בקשר איתו כל הזמן. זה ככה היהודים עובדים. הוא מספר לי ככה, אתה נכנס, אתה, אני יהודי מגיע בשבת, אתה עולה קומה, אתה נכנס לאולם אירועים, כמו הרבה בתי כנסת, אולם אירועים למטה, בכנסת למעלה, אתה עולה למעלה, בכנסת. הוא אומר לי, הגיע השוטר, נציג המשטרה הראשי, שאחראי על התארגנויות של זרים, כן? באותו אזור בבייג'ינג. אז הוא הגיע אחרי שהוא סיים לבנות את זה, פתח את המקום אחרי אירוע הפתיחה, הגיע לבקר. הוא אומר לו, תגיד לי, מה אתה עובד עליי? אתה אמרת לי שזה לא מקום דתי. מה זה? הוא מצביע על ארון הקודש. הוא אומר לו, זה שחזור מוזיאוני של התרבות של היהודים שהיה פה פעם, כי זה שחזור של בית הכנסת בתיאנג'ין מלפני מלחמת העולם השנייה. הוא משתמש בטרמינולוגיה של הסינים. כן, הוא אומר לו, זה מוזיאון, זה מוזיאון. מה, אתה רוצה לריב איתי על מוזיאון לא רשמי? זה מוזיאון. זה טוב שזה ישפר. זה, ככה. אבל זה ייחודי לא, כן. תודה רבה. תודה רבה. אני פשוט...